כן, ובוקר טוב לכולם, אנחנו רוצים לפתוח את המפגש שעוסק בנושא של, קראנו לו להאיר את הצללים, נושא שהיום נמצא בצורה זו או אחרת, או בעצם מאתגר את המערכת בצורה זו או אחרת, כמעט את כל מערכת ההשכלה הגבוהה, או בעצם אפשר להגיד את כל מערכת ההשכלה הגבוהה, ואנחנו מנסים לחשוב ביחד איך אנחנו מוצאים ונותנים איזשהו מענה גם טכנולוגי, גם פדגוגי לסוגיה הזאת. אני רוצה להתחיל את המפגש הזה בכמה מילים על הדגשים שמיטל, או הנושאים שמיטל כרגע בימים אלו מקדמת, והייתי רוצה לשתף אתכם, קצת לספר בשניים, שלושה שקפים על מיטל, ולאחר מכן ניכנס למפגש של יום העיון או לנושאים של יום העיון. אז אני משתף עוד רגע אתכם, אז מיטל זה מרכז ידע לטכנולוגיות למידה, גוף בין מוסדי, חברים במיטל, קרוב בעצם לתשע אוניברסיטאות ועוד קבוצה מאוד גדולה של מכללות, ביחד מקדמים את נושא טכנולוגיות למידה, שותפים שלנו לפעילות, וכמובן הצוות מיטל שעובד מול ועדת ההיגוי, הצוותים המובילים במוסדות, מנושאים של מחקר ומידע, טכנופדגוגיה, היגוי וזכויות יוצרים, אנליטיקות למידה, ובעצם צוותים שמעגלים שלמים שאנחנו באיזשהו קשר איתם במוסדות, ופועלים יחד לקדם את הנושאים שכרגע אלה הנושאים. יש קבוצות עבודה שפעילות, אחת מהן היא זו שמתכנסת היום, אבל סביב נושא של סביבות למידה, מי שמכיר את הפעילות שלנו סביב מודל, טכנולוגיות חדשות, וידאו והפקת קורסים, נושא שנכנס לאחרונה בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית למוסדות, וקהילות למידה, שגם זה נושא שהפעלנו בשנים האחרונות, ותופס תאוצה. אנחנו רוצים לחדש את זה בקיץ שוב, סיימנו מחזור בשנה הקודמת, ואנחנו רוצים לחדש את זה. לא מעט חברות טכנולוגיות, תכף נראה את הרשימה, שפעילות במיטל תחת הסכמי קונסורציום, וזמינות למוסדות, אתם מוזמנים להכיר אותם ולהשתמש בכלים האלו. ולאחרונה גם שיתפנו, מקדמים איזשהו שיתוף פעולה הרבה יותר עדוק עם קידום ההוראה, לא מעט נושאים הם משיקים ואנחנו מחדדים או מגבירים את השיתוף פעולה איתם, לדוגמה כנס מיטל הקרוב יהיה להם מושב שלם שם, שיציגו את הפעילות שלהם. בגדול, באופן כללי, אנחנו לא ניכנס לכל הנושאים פה, אבל אתם מכירים, חלקכם מכירים, חלקכם לא, אני רואה כאן לא מעט אנשים חדשים. פעילות מיטל עוסקת בשישה הנושאים המרכזיים האלו, ימי עיון וסדנאות, אחת מהם, זה מה שאנחנו עושים היום, הכשרות וקורסים, טכנולוגיות למידה, כל הנושא של טכנולוגיות, מאיתור טכנולוגיות ועד הסכמי רכש, אנחנו בעצם פועלים לאורך כל השנה להעשיר את הסל, להרחיב אותו, לעזור למוסדות בסקירות טכנולוגיות, בתמיכה טכנולוגית ותמיכה בתהליכי הטמעה, ובעצם לנסות להקיף את נושא של טכנולוגיות מהיבטים שונים. מחקר ומידע וכנס מיטל השנתי, גם זה נושא שאנחנו מרחיבים אותו לאחרונה, אני אגיד עליו מילה בהמשך, ויצירה קהילה במוסדית, שזה דבר שהוא פועל יוצא של כל הפעילות שלנו, אני חושב שהוא לב העניין ומרכז הפעילות, והדברים והנושאים האלה, לפחות היצירת הקהילה בתחומים שונים, מטכנולוגים ועד פדגוגים, מאוד פעיל במיטל, ושותפויות בינלאומיות, פרויקטים בינלאומיים וכו'. וקצת מספרים, אתם רואים את המספרים של ימי העיון, הזום והקורונה אפשר לנו לעשות המון ימי עיון ולא להביא אתכם למרכז, אלא לעשות את זה בצורה מקוונת. אז אנחנו רואים את המספרים, זה כמעט אחד לשבוע. נושא של טכנולוגיות למידה, הוספנו לא מעט טכנולוגיות גם בשנים האחרונות, בשנתיים שלוש האחרונות, כדי לתת מענה ללמידה המקוונת, לשינויים של מוסדות עובדים, ואנחנו בנושא הזה אוספים לא מעט מידע מכם או מקבלים מכם, ואנחנו בהתאם לזה מרחיבים את הסל הזה, בהתאם לצרכים של המוסדות. פרויקטים בין מוסדיים, מפיתוח מודל ועד נושאים של קורסים משותפים, אני לא אכנס לפרטים, אבל בגדול יש לנו לא מעט פרויקטים בין מוסדיים שאנחנו, השיתוף הבין מוסדי הוא בעל ערך משמעותי פה, והוא נעשה לאורך כל השנה. חמישה פרויקטים בינלאומיים, שלושה מהם הסתיימו בימים אלו, אבל אנחנו רוצים גם את התוצרים של הקורסים האלה וגם הגשות נוספות, לעשות בשיתוף הקהילה, הקהילה הרחבה שכרגע
אתם כמובן חלק ממנה, וכנס מיטל המחקרי הוא כנס שאנחנו מקיימים אותו אחת לשנה, והשנה זה כנס מיטל ה-20, פרק זמן מאוד משמעותי, דרך ארוכה, ואנחנו רואים פה את הכנס, שאנחנו עושים את כנס מיטל פנים אל פנים, אנחנו רוצים לחזור לפנים אל פנים, הוא יהיה בסוף יוני, במרכז רבין בתל אביב, מקום מרכזי, אנחנו מאוד מאוד מזמינים אתכם להצטרף, בדרך כלל משתתפים בכנסים האלו כ-300-350 משתתפים, מרצים, חוקרים, טכנופדגוגים, יהיו בכנס כ-60 הרצאות בפאנלים, ב-15 מושבים, אנחנו מקיימים, משנה שעברה השקנו, גיבשנו איזשהו מסלול בינלאומי, ואנחנו ממשיכים אותו גם השנה עם שותפים שלנו בארץ ובעולם, ותערוכת חסויות ופוסטרים, מציעה התנסות בכלים ופלטפורמות, כדאי מאוד לבוא, אתם רואים גם את הקבוצה שנותנת חסויות, זה חלק גדול מהחסויות הכסף, נותנים לנו נציגים שעוסקים בטכנולוגיות למידה, אנשים ששותפים לסל שלנו, שותפים לפתרונות, ויש לא מעט, אתם רואים גם 3 חברות שנותנות לנו חסות זהב, גוגל קלאוד שמחדדת ומדגישה בכנס את הפעילות סביב האקדמיה, מייקרוסופט אותו דבר וקואלטריקס שאנחנו רוצים להכניס אותם לסל, וזה כלי נוסף ומעניין שנותן פתרון להערכת קורסים, לחוויית סטודנט ולנושא של שאלונים ונושאים מחקריים. אז אנחנו מקווים שגם הם ייכנסו לסל, הם יהיו בכנס, אתם כמובן מוזמנים להירשם, האתר פתוח, הרישום פתוח ויצא לדרך, התוכנית פורסמה. שתי הכשרות שמיטל מקדמת, מחזור אחת סיימנו בשנה שעברה, המחזור השני יוצא טכנופדגוגים, יוצא ממש בימים אלו, אני מיד אחרי הכנס פותח לרישום למחזור הבא שיתחיל בתחילת יוני, יולי סליחה, יתחיל בתחילת יולי, יוצרים פה איזשהו סטנדרט של טכנופדגוגים, אנחנו מבינים בשנים האחרונות את הצורך בטכנופדגוגיה, המוסדות כולם מגייסים ומנסים ליצור פה איזשהו, מגייסים טכנופדגוגים, ואנחנו מנסים ביחד ליצור פה לסייע למוסדות ולהסמיך את האנשים האלו בנושאים של דורשים איזושהי השלמה, דורשים איזשהו אחידות, סטנדרט מקצועי גבוה, מותאם לצורכי המוסדות, אני חושב שכל מוסד יכול ליהנות מהקורסים האלו, אתם מוזמנים לשלוח את הנציגים שלכם, ואני חושב שזה יוצר פה, מסייע מאוד למוסדות בגיוס האנשים המתאימים. מהפודיום למקוון זה קורס שמכוון יותר למרצים, המחזור הבא יצא, נוציא פרסום בשבועיים הקרובים, אני מקווה שנגבש, וזה מחזור שמכוון למרצים שעוברים ממצב של למידה פנים לפנים למצב של שילוב מקוון, לא רק זום אלא הרבה יותר משמעותי מזה, בלמידה שכוללת גם טכניקות וגם כלים וגם יישום בכיתות וכו' וכו'. אז אלה שתי הכשרות, סל הטכנולוגיות. רגע, יש לי רק שאלה לשקף הקודם, אם תוכל רק להסביר ב2-3 משפטים, מה זה טכנופדגוג ומי האנשים שמיועדים לקורס הזה? טכנופדגוג זה החיבור שאנחנו רואים בין טכנולוגיה לפדגוגיה. ההבנה שלנו היא ש הנושאים, הטכנולוגיה באה לשרת את צורכי הפדגוגיה, ויש פונקציות כאלו במוסדות שיודעים לעשות או אמורים לתת איזשהו מענה לחיבור הזה של בין טכנולוגיה ואיך הטכנולוגיה משמשת את הצרכים הפדגוגיים, ועושים את החיבור הזה, וזה חיבור מאוד ואנחנו מתייחסים אליו, אני חושב שחלק גדול מהקהילה שיושבת כאן כרגע ובכלל הקהילה של מיטל מתייחסת לחיבור הזה בצורה מאוד מאוד עדינה של לקחת טכנולוגיה מתאימה של נותנת מענה מסוים, אם זה אינטראקציה לימודית, אם זה תשתית, אם זה פיתוח קורס, ומתאימה אותה לצרכים הפדגוגיים. וזו פונקציה שיושבת היום במוסדות ותופסת תאוצה, יותר ויותר אנשים נכנסים תחת הכותרת הזו של טכנופדגוגים, שלוקחים ועושים את החיבור הזה. אני חושב שזה הממשק בין, אם ניקח את זה לעולם הטכנולוגי, הממשק בין האפליקציה לבין הצורך הפדגוגי, איך אתה מיישם את זה בצורה יותר נכונה. ויש פה סילבוס מאוד מותאם לצרכים, קצת תיאוריות וקצת יישום של הטכנופדגוגים, ויוצרים פה איזשהו סטנדרט, זה דבר שבדרך אגב קיים גם בעולם,
ואנחנו חושבים שמיטל ברמה הבין מוסדית יכולה לעשות פה איזשהו חיבור מאוד נכון וליצור פה את הסטנדרט הזה שהוא יותר מדויק לצרכים. תודה. ואני עובר הלאה לטכנולוגיות, אתם רואים פה את הרשימה של טכנולוגיות, אנחנו חילקנו אותם לתחומים מסוימים, אתם מכירים את זה, כל טכנולוגיה שנמצאת פה, או כמעט כל טכנולוגיה שנמצאת פה, יש לנו איזשהו הסכם קונסורציום איתם, מוסדות מזמינים אותם דרכנו, אתם רואים מנושא של תשתיות המודל ועד נושא של אינטראקציות לימודיות, אורג'ינליטי נמצאת פה ופלגיאריזם כמובן, נושא של תמלול, וגם נושא של מדעים מדויקים שאנחנו מזהים שיותר ויותר, אנחנו צריכים להתאים יותר ויותר טכנולוגיות גם לצרכים שלהם, אז אנחנו מנסים למצוא פה גם התאמות לדיסציפלינות, ולא מעט כלים שנכנסו בשנה האחרונה שעוזרים לאינטראקציות לימודיות, ווקלאפ, מינטימיטר, H5P שעוזרים לאינטראקציות לימודיות, אנחנו לא ניכנס לזה, זה מוצג בדרך כלל בפרוטרות בימי עיון אחרים, אבל מי שיש לו שאלות מוזמן, הכלים האלה זמינים בסל הטכנולוגיות שלנו. ספר מיטל, כרך ראשון הסתיים, כרך שני אנחנו עובדים עליו ממש בימים אלו, בכנס אנחנו הולכים להשיק את שני הכרכים ביחד, יהיה גם מושב סביב הנושא הזה, ואלה הנושאים שאתם רואים כרגע, זה היה מאוד מעניין, חשבנו להוציא כרך אחד ולאט לאט הבנו שכמות המידע או כמות ההגשות היו מאוד גדולה והוצאנו שני כרכים, אז זה כנס מיטל, זה הצד המחקרי של הפעילות שלנו, אז גם אתם מוזמנים לעיין בזה, ואני עובר ליום עיון, למפגש שלנו, אז אנחנו מדברים על יום עיון להעיר את הצללים, זה הכותרת שלו, יום עיון בנושא גניבה ספרותית, נזכרתי את זה בהתחלה, אנחנו כולם מתמודדים עם הסוגיה הזאת של פגע הגניבה הספרותית, יש פה גם את נציגים של חברת אורג'ינליטי, שמכירים את זה מהצד הטכנולוגי ובעצם מתמודדים את זה מהצד התפעולי של המוסדות ורואים גם את ההיקף של התופעה, אנחנו גם נשמע על זה במהלך הבוקר הזה, אבל אני חושב שזה מתחבר גם לתואר הבחינות וגם לנושא של גם הנושא של גניבה ספרותית וביחד זה יוצר פה איזשהו חוסר אמינות שאנחנו כגוף בין מוסדי ואתם כנציגים במוסדות מנסים למצוא את הפתרונות הטכנולוגיים, הפדגוגיים והחינוכיים שיכולים לצמצם את התופעה הזאת. אנחנו כולם מודעים להיקפים שלה, ותכף נשמע גם קצת סטטיסטיקות על ההיקפים, אז אני חושב שזה נושא שכדאי מאוד להביא אותו למעין שולחן עגול, זה לא יהיה יום עיון סטנדרטי, אנחנו נרצה לשמוע אתכם, נרצה להבין איך אנחנו ביחד כקהילה, כקבוצה שעוסקת בנושא, מקדמת את הדברים לפעילויות הבאות שלנו. אנחנו נשמע, נקיים דיון בהמשך היום פתוח, המציג את התופעה, את היקפה, הדרכים הטכנולוגיות והפדגוגיות להתמודד איתה. נציג גם פתרונות, נציגים של חברת אורג'ינליטי יציגו פתרונות לגילוי העתקות, גם נזכור פתרונות קיימים, אבל גם חידושים שהם הכניסו שיכולים מאוד להקל על איתור וצמצום התופעה, ונחשוב ביחד איך מקדמים את זה במוסדות. יציגו לנו קצת את נציגי המוסדות יציגו את ההתנסות שלהם ואת איך הם מיישמים את זה במוסדות, איך הם מתמודדים עם התופעה במוסדות. אני דיברתי עם הקבוצה הזאת שמופיעה פה, אבל יש נציגים נוספים שביקשו גם להציג, הם נמצאים פה איתנו, הם לא אולי לא מופיעים פה, אבל הם יציגו כחלק מהדיון, גם את הניסיון שלו, אז חשוב לנו לדעת מה קורה במוסדות ואיך המוסדות מתמודדים עם זה, ולחשוב ביחד איך אנחנו מיישמים טכנולוגית, משתפים פעולה, חושבים ביחד, איך מגבירים את החינוך, מגבירים את האכיפה, ובעצם יוצרים פה איזשהו פתרון יותר משמעותי. לסיכום המפגש, אנחנו רוצים לגבש יחד איזושהי אמנה במוסדית, להעברת המידע בין המוסדות. אני חושב שזה נושא מאוד מאוד חשוב, הוא יכול להקל על כל התהליך הזה ברמה הבין מוסדית, ולאפשר את העברת המידע הזה בין המוסדות. כי ברגע שמוצאים העתקה במוסד אחד, קשה מאוד, או יש איזשהו תהליך שבחלק מהמוסדות הוא מורכב, בחלק הוא מאוד פשוט, אנחנו רוצים לפשט את התהליך הזה, באיזושהי אמנה משותפת, שנחשוב עליה ביחד, יש לנו טיוטה לעניין הזה, אבל אנחנו נחשוב ביחד איך אנחנו מקדמים את זה, ונראה איך המידע הזה יכול לזרום בין מוסד למוסד בצורה אחת ששומרת על פרטיות, ששומרת על אנונימיות,
ולא פוגעת לא במוסד ולא בסטודנטים, ומצד שני גם מאפשרת לוועדות המתאימות או לפעילות המוסדית למנוע את התופעות האלה, ומאפשרת להם את הפעילות המנהלתית או הפדגוגית הפנימית במוסד. אז יש פה איזושהי חשיבה של לגבש את האמנה הזאת ביחד. עשינו את זה בסביב פעילות מיטל באמנות קודמות. הדבר הזה, השיתוף פעולה שהוא איזושהי הצהרת כוונות או הסכמה עקרונית בין המוסדות, מאוד מאפשר, מאוד מקל על התהליכים הבין מוסדים האלה, ואני חושב שזה התפקיד של מיטל לקדם את האמנה הזאת. אז זה יהיה בחלק משמעותי מהמפגש הזה. ואנחנו עכשיו, אני סיימתי את ההצגה שלי, אנחנו נעבור עכשיו להצגה של אימנואל, פרופסור אימנואל גרינגארד, הצוות מיטל, שייתן לנו קצת תיאוריה או סקירה על מה קורה בעולם בנושא של פלגריזם, ובהמשך נעבור גם לנציגי חברת אורג'ינליטי, לדוקטור אלי רון, מנכ"ל אורג'ינליטי, ובהמשך גם עידן יספר לנו על מה קורה במוסדות, כל זה יהיה לקראת הדיון וההצגה של המוסדות והחשיבה המשותפת כיצד לקדם את הנושא הזה ברמה הבינמוסדית. אז שלום, שמי מנואל גרינגארד, ומה שאני עומד להציג בפניכם זה סקירה מאוד קצרה של הנושא הזה, רחוק מלהיות ממצה, מפני שאם הייתי רוצה סקירה ממצה ולדון בזה, הייתי צריך כמה שעות, ואולי נעשה פעם קורס שלם על ה... או יום עיון שלם על הנושא הזה. אז רק כדי אני מצטער שאני... אופה, הצלחתי. אני מצליח לעשות... אוקיי. אתם רואים את המסך שלי? את השארד? סקרין? כן, רואים. אוקיי. עוד שנייה אחת רק בבקשה, ברשותכם. אני נאבק עם העכבר, אני צריך. גם העכבר התחיל לשגע אותי. זהו. אוקיי. אז העתקות והגנות... וזה מספר הבחנות בסך הכל בנושאים של גניבה ספרותית. שלוש קטגוריות עיקריות נמצאות בעולמו של הגניבה הספרותית, הפלגיאטיות. אחת זה בית הבחינות עצמם, בחינה כבחינה. אחת זה המהלך השוטף של הגשת מטלות תוך כדי שנת הלימוד או סמסטר הלימוד. והשלישי הוא בעת הגשת עבודות הגמר, שהן עד היום רובן עבודות מודפסות בטקסטואליות, לא בארכיטקטורה וכדומה, אבל בוודאי בעבודות אחרות, ולכל אחת יש התנהגויות קצת שונות שאני רוצה לעמוד עליהן. אז המקורות של בגשת מטלות ובחינות ועבודות גמר נמצא, ואני לא ציטטתי פה את המקורות, מפני שזה מופיע המון פעמים באינטרנט, שההתקה היא מגיפה עולמית. ודעת כל אלה שחקרו את זה, זה כשני שליש מכל הסטודנטים מעתיקים. חלקם מעתיקים פעם אחת ויחידה, חלקם מודים שהם מעתיקים הרבה פעמים, אבל שני שליש מהסטודנטים אשמים בכך. מאיך מעתיקים? אז כמובן מעתיקים מחברים, בעת הבחינות או בעת הגשת המטלות, מעתיקים מהאינטרנט ומספרים, ומעתיקים בצורה שלישית שלדי קניית עבודות ממוסדות, אם אפשר לקרוא להם, או ספקים שמוכנים למכור את מרכולתם. אנחנו צריכים לדון בכל אחד משלושת המקרים האלה. אז קצת סטטיסטיקה. 75, אמרתי שני שליש מהסטודנטים העתיקים, יש לנו פה תמונה מה קורה באנגליה, ארצות הברית, אוסטרליה וכדומה, ואתם רואים שאלה שהודו שלפחות העתיקו פעם אחת, נמצאים באזור הזה של מעל 50%, ואלה שתיקו הרבה פעמים נמצאים בערך באזור של ה-20%, המקום הכי הגון כנראה הוא סינגפור, מהרבה סיבות שונות שלא חשוב כרגע לדבר עליהן, ואני רוצה לספר על שני שערוריות קלאסיות שהיו. הראשונה הייתה בהרווארד בשנת 2012, הסטודנטים קיבלו עבודת בית לעשות עם הוראה לא לשתף פעולה, הם כן שיתפו פעולה במובן הזה שהם לא העתיקו, אף אחד לא העתיק מהשני, אבל הם שוחחו בטלפון ובדרך האינטרנט לקבל סיוע וחוות דעת וכדומה. היו מעורבים בדבר הזה 125 סטודנטים
מתוך 279 סטודנטים שהיו בקורס, ו-70% מה-125 פשוט נזרקו מהרווארד. בווסט פוינט הסיפור יותר מעניין, א' הוא הרבה יותר חדש, לפני שנתיים, ב' הוא בניגוד נוראי למה שקוראים לקוד ה-code of honor של הצבא האמריקאי, שבשום פני אופן לא מרמים, לא משקרים, לא מגנבים, לא בודקים וכדומה, והייתה שם שוריית העתקה מאוד מאוד בולטת, שהיו מורבים בה 70 איש בערך, 73 איש, המספר נשמעת לי פה, אבל זה 73 מורבים, 14 הותחו, 6 זוכו, ו-53 הפסידו שנה או סמסטר, כלומר גם במעוז המקום של התנהגות נאותה כמעט, הדבר הזה כבר לא מחזיק מעמד. אם אתם רוצים עוד סטטיסטיקות מעניינות, אז יש פה את האתר למטה של 79 סיפורים נוספים, וכיוון שאנחנו מקליטים את המצגת הזאת, כל האינפורמציה הזאת תהיה בידכם ותוכלו אחר כך להתחבר לתוך הלינקים האלה ולראות מספרים נוספים. בקיצור, אנחנו נמצאים במגפה נוראית, מגפה עולמית, כולם גונבים. שני שליש זה למעשה כולם. קניית עבודות. זה תוצאה של חיפוש בגוגל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, מודעות, כפי שאתם רואים, למעלה, של אנשים וחברות שמציעות לכתוב עבורך. הדבר המעניין ביותר, ואני מאוד ממליץ לכם להיכנס אליו, זה לאזור השני. ל-Easy Great. כשהתחלתי לקרוא אותו, אמרתי, וואו, יוצא מהכלל. ניתוח מדויק של מה קורה, מה הבעיות שמעיקות על הסטודנטים, איך צריך לעזור להם, ובסיכומו של דבר, הניתוח הפנטסטי הזה, היה בסך הכל פרסומת לעצמם שהם עוזרים לך. הם לא אומרים, אנחנו כותבים לך את העבודה, אנחנו מסייעים בידכם, אבל הניתוח הלוגי שהביא לזה, הוא יוצא מהכלל. אחרים הם מודעות פשוט, כך שאני ממש ממליץ לקרוא את המאמר, את הפרסומת של חברת Easy Grade הישראלית, שאומרת איך היא יכולה לעזור לסטודנט ומה הם הצרכים האמיתיים של סטודנט, כל הניתוח פסיכולוגי וכדומה. אז העתקות בבחינות, ובבחינות הם על פי רוב מורה בודד, שנקבע מראש וחסום במשכו, ושכולם נרחים לגביו, גם הסטודנטים וגם אוניברסיטה, אז בעבר תמיד היו, בואו נהיה כנים, זה לא התחיל היום, תמיד היו העתקות, והפתרון היה כנראה השגחה אנושית באולם הבחינות. בהווה כמובן המספר הלך וגדל, סיבה זה הקלות כמובן של העתקה מכל, מהאינטרנט וכדומה, ובסביבות של בחינות מקוונות המספר עוד יותר הלך וגדל. אז אם הבחינות המקוונות הן באולם, עדיין יש השגחה אנושית באולם הבחינות. אבל אם הבחינות הן מרוחקות, הסטודנט נמצא בבית, אז יש גישה אחרת, הדורשת השגחה ממוקנת, מה שקוראים להגיד פרוקטורינג, ואני אגיד על זה כמה מילים. יש שיטה לנסות לפתור את זה עד מאגר עצום של שאלות סגורות ושאלות פתוחות, רצוי פרמטריות, כלומר, המידע שמשתנה, השאלה אולי אותה שאלה, אבל כל סטודנט יכול לקבל מספר אחר שהוא גרל, ולמה מאגר גדול? המאגר הזה באופן רנדומיאלי, בוחרים מספר שאלות, לכל סטודנט, ואם יש מאגר גדול מאוד, הסיכוי שאותם סטודנטים יהיו בדיוק אותם שאלות, הוא מאוד מאוד קטן. הדבר החשוב מאוד של מעבר לשיטה אחרת לחלוטין של בחינה, לא יותר בחינות של תשובות לשאלות, אלא מטלות יצירתיות, פרויקטים, עבודות וכדומה, שמתלכדות טוב מאוד גם עם התפיסה של הערכה מתמשכת ומעצבת. לא בודקים אותך פעם אחת בבחינה כוללנית, בודקים אותך עליי ב5-6 בחינות קטנות לאורך כל הסמסטר. בעתיד, תמיד יהיו. לא נצליח למלט מזה. תמיד יהיו עתקות, תמיד נלחם נגדם, ותמיד נפסיד קצת. מה יקרה? אני אראה איזה שקף אחר כך, שמנסה לנחש את הגרוע ביותר, אבל אנחנו נשאיר אותם במתח מה הגרוע ביותר יכול להיות. אבל תחשבו על שיקגו בשנות ה-20 של המאה הקודמת, החוקי האמריקאים נגד אלכוהול, לא עזר שום דבר, אנשים צרכו אלכוהול עד שנכנעו והסכימו לכך, תחשבו היום על בעיית הסמים, גם אותה אנחנו לא נעצור. אז כפי שאי אפשר לעצור את הדברים האלה, אני וגם כל הספרות שאני קראתי לפחות, לא מאמינה שיש מעצור מוחלט,
אבל להילחם בזה עדיין צריך, ועל כך אנחנו צריכים לדבר היום. אז למה סטודנטים מעתיקים? המון סיבות. הראשונה כמובן זה פחד מכישלון. הדבר השני זה מתח ועומס יתר בעולם שבו גם עובדים וגם לומדים, ואין לך יכולת להקדיש מספיק זמן. יש גם תופעה, כולם עושים את זה. שאלה נוספת שנשאלו הסטודנטים שהעתיקו, עד כמה אתה מתחרט שעשית את זה? רק 14% ענו שהם מתחרטים על זה שהם העתיקו, היתר אמרו לא, זה בסדר גמור מבחינתנו, כולם עושים את זה, למה לא גם אני? יש גם פיתוי כמובן עקב סביבות לא מפוקחות היטב. כן? כל הקונצים לצאת החוצה מהבחינה, לרמות את הפרוקטורינג וכדומה. טיים מנג'מנט, ניהול הזמן של הסטודנטים, הוא מאוד מאוד שגוי, ולכן הם נכנסים למתח ולעומס היתר. יש גם סיבות נחמדות, רצון לעזור לחברים. הרבה מאוד הצדקה עצמית, אני הייתי במתח, אני קשה, סבתא שלי מתה, לא היה לי זמן ללמוד ועשיתי את זה. אבל גם דברים שקשורים לאקדמיה. חוסר הבנה איך מצטטים נכון מאמר, איך נותנים קרדיט וכדומה, וזה ההבדל הקטן מאוד לפעמים בין העתקה לבין ציטוט. חוסר הבנה לגבי השלכות, מה יקרה לך ילדי אם יתפוס אותך, ונדבר על זה עוד כמה דקות, וחוסר הבנה מוחלט לפעמים של מה זה יושר אקדמי. מה הפתרון? והתשובה היא שאין נוסחת פלא. כל מערך הגנה שאני נציע, ותכף אני אציע חלק מהם, מחורר בחולשות שונות. זהו מודל השגינה השוויצרית של ג'יימס ריזן, שהוא עשה את עבודתו על בדיקת מכונות מכניות, בדיקה מספר 1, בדיקה מספר 2, בדיקה מספר 3, בכל בדיקה יש כמובן איזשהו מגרד, כמו שפה אתם רואים את המגרד במקום הזה והמגרד במקום הזה, ואם אני אפעיל מערך אחד בודד, או אני אפעיל אותו מערך מספר פעמים, הדבר הזה לא עוזר, ואני לא עוצר את הבעיה. אבל אם אני מפעיל דברים שונים, טריקים שונים, חסמים שונים, ובכל אחד החולשות נמצאות במקום אחר, יש סיכוי שמה שפה עבר בהצלחה עד כאן, במקום הזה, בפיסת גבינה הרביעית מצד שמאל, הוא ייעצר שאין חור במקום הזה. לכן הפעלת מערכי הגנה שונים מגדילה באופן עיקר את הסיכוי לחסימה. המודל הזה זכה לבחרונה להתייחסות רבה מאוד בקשר לקורונה, גם לבוש מסכה, גם לקבל חיסון, גם לחוץ ידיים, גם להיות 2 מטר ממישהו אחר, אף אחד לא חוסם מושלם, אבל החיבור שלהם ביחד יכול לתת סיכוי יותר טוב לחסום, וזה לכן אנחנו צריכים לפעול כנראה בשיטה הזאת. מה צריך לעשות אם כך? הדבר הראשון שצריך לעשות זה התחייבות להגינות על ידי חתימה מחייבת על הצהרת הגינות. אני עבדתי זמן מה באוניברסיטה האנגלית, כל סטודנט חתם בכניסתו לאוניברסיטה על התחייבות הגינות, כל סטודנט חתם לפני כל קורס על התחייבות להגינות, כדי להבהיר את זה מבחינה חוקית. בנוסף לזה, נבנו נהלים ברורים מאוד לטיפול במקרה של פלגיאטיות, במקרה של האוניברסיטה שבה אני הייתי קשור בה, במקרה הראשון המטלה קיבלה 0, וניתנה הזערה עדינה יחסית. במקרה השני, זרקו אותך מהקורס, והקורס הזה נכשל. במקרה השלישי, ודרך אגב, המקרים הם לא חייבים להיות באותו קורס עצמו, זה מצטבר. יכול להיות שמקרה ראשון נעשה בקורס א', ומקרה שני נעשה בקורס ב'. מקרה שלישי, הדחה מכלל הלימוד לתואר. נזרקת מהאוניברסיטה, כמו במקרה של הרווארד. החשוב הוא לא רק לאיים ולהחתים את הסטודנטים, אלא לבצע אותם הלכה למעשה. ובאוניברסיטה שאני עבדתי, עשו את זה. היה נוהל ראשון ונוהל שני, ובמקרה שלישי, והדחנו אנשים מהלימוד, גם אם היו בסך הכל בקורס האחרון שלהם לפני קבלת התואר. כך שזו תשובה לשאלה שהסטודנטים לא מבינים לפעמים מה הם התוצאות של התנהגות לא הוגנת שנתפסת. מעבר למטלות רבות ושונות שמחוות חקירה ולימוד, ולא רק תשובות סתמיות, כלומר, לתת הגשות של עבודות,
ובאדום רשמתי שימוש בתוכנות למציאת ממדי דמיון, שזה למעשה מה שאוריג'ינליטי מנסה לעשות, ופה מצד שמאל יש תמונה של דבר כזה, לא של חברת אוריג'ינליטי, של חברה אחרת, והרעיון הוא להשוות מטלות שהוגשו בעבר, ונאספו כולם במסד נתונים ענקי שגדל כל הזמן עם כל הגשה חדשה, כדי לראות עד כמה העתקת ממישהו אחר. אפשרות נוספת היא לעשות מטלות קצרצרות, פתאומיות ולא מתוזמנות. לא להודיע לבחינה מראש, לא לעשות בחינות גדולות, אלא חברים, היום בחינה של 10 דקות, ובעוד שבוע תהיה בחינה עוד פעם של 10 דקות, שבוע אחר כך לא תהיה בחינה, ואחר כך כן תהיה בחינה, כדי לא לתת זמן להתכונן לזה. קצרות, כדי שלא יהיה זמן להעביר את האינפורמציה מאחד לשני. ובמקרה שתופסים מישהו וחושדים בו, מה שגם עשינו באותה אוניברסיטה אנגלית, היינו מטלפנים אליו ואומרים, אתה יודע, בעבודה שאתה הגשת היה לך הערה כזאת וכזאת, האם אתה מוכן להסביר לי כרגע בטלפון למה התכוונת? כמובן שזה קשה מאוד לעשות בקורס עם משתתפים רבים, אבל בקורס עם משתתפים קטנים הדבר הזה נעשה להרבה מאוד פעמים, והתוצאות היו מאוד מאוד מעניינות לפעמים, עכשיו כך. ומעבר לכל, כנראה שהדבר נכון, למרות ששוב פעם המקרה של ווסט פוינט קצת סותר את מה שאני הולך להגיד, זה חינוך ליושרה אקדמית. אז כמה הערות על שכבות הגנה. בקורסים מיותי משתתפים, פרויקטים וסדנאות, אפשר לעשות בחינה אישית בעל פה. כאשר השאלות מופיעות אותם מתוך מאגר גדול מאוד של שאלות קיימות, והבחירה היא רנדומיאלית. סטודנט א' לא יקבל את השאלה של סטודנט ב' וכדומה. השאלות צריכות שאלות של שיחה והבנה, ולא לפתור איזשהו פתרון ולהגיש אותו. הרבה אוניברסיטאות בחוץ לארץ עוסקות בזה, בוודאי האנגלים עם שיטת הטיוטור שלהם, בני למד וטרינריה בהונגריה, כל הבחינות היו שם בעל פה. קורסים מרובי משתתפים, הגישה האישית כמובן פחות ישימה, לא יכול בקורס של 500 איש לעשות את מה שעשיתי למעלה, אלא אם נחבר תוכנה, נבנה תוכנה של בוחן מכונה המתנהג כבוחן אנושי, אבל ניתן להתקרב לזה עדי כל מיני טריקים תכנותיים, כגון פורום דיונים שבו כל אחד חייב להשתתף, ואנחנו עוקבים כל הזמן אופן סיסטמטי אחרי התנהלותו של אותו סטודנט. לכן אני חוזר עוד פעם, רצוי ריבוי של עוד פרמטריות, זמן מוגבל לתשובה, שלא יהיה מספיק זמן להעביר את הידע, לבחירה אקראית עם מאגר גדול. פרוקטורינג, אותו תוכנות שמפקחות על בחינות מקוונות, הן מסורבלות מאוד מבחינה טכנולוגית, הן מסורבלות מבחינה אדמיניסטרטיבית, הן מאוד יקרות, מי משלם עבורם, באמריקה מרבית האוניברסיטאות גובות תשלום נוסף מהסטודנטים לצורך הבחינה כדי לממן את הפרוקטורינג ולא מוכנות לשלם את הפרוקטורינג לבד. מעורר אנטגוניזם מאוד חזק בקרב הסטודנטים ובקרב המרצים. סטודנטים טוענים על אובדן פרטיות, המרצים טוענים שהאינפורמציה מקבלים לא מעניינת ולא מספקת אותם. ואם תיכנסו לאינטרנט, מה שעשיתי לפני כמה ימים, יש הרבה מאוד אתרים עם טיפים נפלאים איך עוקפים את הפרוקטורינג ואיך מרמים את התוכנות האלה. לכן הרעיון הוא, במקום בחינה אחת ממצה אולי, לעבור לעבודות גמר, פלוס אוסף בחינות קטנטנות שהזכרתי קודם לכן, תוך כדי הפעלת מערכות למציאת ממדי דמיון כמו אוריג'ינליטי. ונשאלת שאלה, האם הפתרון הזה תקף יהיה גם בעתיד? הרי פתחתי בהתחלה ואמרתי שאנחנו לא נמלט מהדבר הזה, וכנראה שתמיד נהיה שם. שאלה, מה יקרה בעתיד? אז לא יודע אם שמעתם על GPT-3. GPT-3 זה מודל שפה שנשתמש בלמידה עמוקה, Deep Learning, כדי ליצור טקסט דמוי כתיבת אנוש. זה מהדורה שלישית של הדבר הזה. GPT זה ראשי תיבות של Generative Pre-Trained Transformer. הדבר הזה עשה מהפכה אדירה בשנתיים האחרונות, בתפיסה שלנו של שפה טבעית
ולא רק שפה טבעית. זאת אומרת, אני יכול לתת הוראה לתוכנה הזאת, תעשה לי משהו מסוים, והיא תעשה את זה. תבנה לי אתר למכירת רהיטים בשוודית, והיא תכתוב לך את הקוד לעשות את זה. עיתון גרדיאן גם כן שיחק בזה. הוא ביקש לתוכנה לחבר מאמר שבו היא משכנעת שהרובוטים הם שוחרי שלום, ולא ישמידו את האנושות. הקטע מצד שמאל, שלושת הסעיפים מצד שמאל, זה תחילת מאמר שבו יש עוד 18 פסקאות נוספות, כלומר, זה מאמר שיש בו 21 פסקאות, אם תקראו אותו תראו שהוא מאמר יוצא מהכלל טוב, התוכנה סיפקה 8 מאמרים שונים, כל אחד ברמה נהדרת, ובייחוד כתיבה טובה, גבוהה, ואם אני סטודנט ואני מקבל את המשימה הזאת, ויש לי גישה ל-GPT-3 בעתיד, בעתיד הוא לא רחוק, כבר היום אפשר לגשת אליו, ואני שולח כזה דבר, 8 סטודנטים אחרים לפחות יכולים לשלוח מאמר שלא יהיה שום דמיון ביניהם, האם התוכנית של בדיקת דמיון בין עבודות תעבוד. היא לא תעבוד במקרה הזה כמובן. כלומר, איך אני אזהה שזאת התקה? איך אני אזהה שכתב את זה מישהו ghostwriter? איך אני אזהה את זה שזה נעשה כתיבת מכונה? ובסמינר שהתנהל באינטרנט, לפני כ3 שבועות, של חברת מודל, מרטין, שהוא המייסד של חברת מודל, והוא גם חוקר בחינוך וכדומה, דיבר שיחה ארוכה ומאוד מעניינת, האם דרכי הוראה ותפיסות ההערכה שלנו צריכות להשתנות, והמסקנה שלו הייתה כמובן שהן צריכות להשתנות, כמובן שהוא אומר מודל כבר לא יוכל לעמוד בזה, מודל צריך לקבל צורה לגמרי לגמרי אחרת, הערכה צריכה להשתנות גם כן איך אנחנו מעריכים, ולכן הוא רוצה להקים ארגון קונסורציום עולמי שידון בבעיה הזאת, ואני חושב שיהיה מאוד מאוד מעניין להקים בארץ מין קבוצת עבודה גם כן, שתחשוב איך אנחנו צריכים לשנות את כל מערכת החינוך שלנו לעשות את זה. אבל, עד שזה יקרה, וזה לא החלטה קלה, זה ייקח המון זמן, צריכים לחיות עם הקיים. ועם הקיים, אחד הדברים כמובן זה חינוך. אז פה, כיוון שאני עושה גם מחשבים, אני נותן פה דוגמה לקורס שאנחנו, קורס חובה שעברנו בתואר שני במחשבים, קראו לו Professional Issues, נושאים מקצועיים, ובקורס הזה, שהקורס חובה, דיברנו על מושגי יסוד באתיקה, סוגיות חברתיות, משפטיות, כלכליות, ארגונים ואתיות בהקשר של המחשוב, אחריות מקצועית, עד כמה טכנולוגיית המידע משפיעה לאנושות והסביבה, חקיקה מרכזית, מה זה קניין רוחני, מה זה תוכנה פגומה, מה האחריות שלך לספק תוכנה פגומה, שימוש לרעה במחשב, ומבחינה טכנית, איך מצטטים בצורה נכונה לעומת גניבת ספרותית, זאת אומרת, הציטוט הנכון, באחד מ4-5 השיטות שקיימות, ניהול זמן, לצאת מלחץ הזמנים, ניהול סיכונים ודברים נוסעים, זה היה בקורס, זה היה קורס שחובה כל אחד לקבל אותו, הוא היה אחד מהקורסים הראשונים שפתחו את סדרת הקורסים. עכשיו, יש לנו פה את הנציגים של אוריג'ינליטי, ולכן זאת תוכנה לחשיפת פלגיאטיות. מרבית המוסדות האקדמיים בעולם משתמשים בתוכנה מעין זו. לצד שמאל יש לכם רשימה של חברות שעוסקות בכך באינטרנט. הערכת השוק היא שהשוק גדול מאוד, יש בו שחקנים רבים, והוא ממשיך לגדול. שתי חברות של הערכות כלכליות, אחת בשם Fortune Business Insight, אומרת שהשוק ב-2019 היה $700 מיליון, הוא יגדל בשנת 2027 ל-$2 מיליארד. חברה אחרת בשם טכנוביו נותן הערכה מאוד מאוד דומה, היא דיברה לא עד 2027, היא דיברה מה יקרה עד 2021 עד 2025, לא 15, והיא תגדל ל-$1.7 מיליארד, כלומר, הדבר הזה איתנו עוד הרבה מאוד זמן, הרבה עוד משתתפים עד שנגיע לסיפורים המפחידים אולי קצת של תוכנת ה-GPT-3. ואוריג'ינליטי, שאנחנו נשמע מהם היום דברים מעניינים,
היא התוכנה הישראלית הנפוצה ביותר, וחיפשתי, כתבתי אוריג'ונליטי באחד הבראוזרים, קיבלתי את הסיפור הזה, שאחד מבקש, say something original, I love you, originality is overrated. לא, originality היא לא overrated, מקוריות היא בעלת חשיבות עליונה, ומטרת הפגישה הזאת מעכשיו ואילה, זה כדי לדון בנושא הזה. מי שרוצה חומרים נוספים, אז יש אין סוף חומרים. המלצתי פה רק על שלושה מקרים. הראשון זה מאמר שנדב שוולרצ'יק ואני כתבנו לפני שנה, והוא נמצא באתר של מיטל, וזה על פרוקטורינג בעיקר. מאמר נחמד מאוד, נמצא בוויקיפדיה, שמסביר מהם הטכניקות השונות שהן בבסיס של תוכנות החשיפה של פלגיאטיות. איך משווים בין שני, בין מה הטכניקה שבה משווים בין שני מסמכים כדי לדעת מה הם. ויש אדם בשם פיליפ דאוסון, חוקר אוסטרלי, שההתמחות שלו היא בנושא אינטגריטי וכדומה. הוא מרצה טוב מאוד. הוא הוציא כרגע ספר שיש לו שם נורא וארוך, Defending Assessment Security in Digital World, ורק התחלה, יש כותרת משנה. אבל יש לו הרבה סרטונים שבהם הוא מסביר את זה. חלק מהסרטונים נמצאים באקדמיה של Turnitin In, שזו חברה גדולה מאוד של עוסקת בנושא הזה, שיש לה אקדמיה מיוחדת לעסוק באינטגריטי, והסרטונים של דאוסון נמצאים שם בפנים. תודה רבה. יופי, תודה. אז שמי אלי רון, לשעבר מרצה בארץ ובחול, וכיום המנכ״ל ואחד המייסדים של חברת מקוריות. חברת מקוריות לא חברת אוריג'ינליטי, למרות שכולם מתייחסים אלינו כאל אוריג'ינליטי. אני אציג לכם מספר נתונים לאורך ציר זמן של מה שקורה בכלל האקדמיה בארץ, בתחום של היושרה האקדמית וגילוי אוטומטי של העתקות בעבודות סטודנטים. לאחר מספר שנים של פעילות שלנו בתחום, המודעות של האקדמיה לבעיה ולפתרונה, לבעיית העתקות ולפתרונה, התעוררה בערך בשנת 2018. תוך 5 שנים הבגרות הארגונית בתחום המלחמה בהעתקות הגיעה לדרגת בשלות טובה. אני הייתי מעריך את זה משהו כמו בין 4-5. זה אומר שיש עוד מה לעשות, אבל לפחות יש הבנה, פתיחות ואוזן קשבת. איך אני מעריך את הדרגת בשלות של המערכת האקדמית בארץ? אנחנו רואים את מספר המוסדות שמשתמשים במערכת שלנו לגילוי העתקות בצורה ממוכנת. והמספר הזה הוא עולה, והוא למעשה הגיע, הייתי אומר, כמעט לשיא המקסימלי האפשרי. אנחנו נמצאים ברוב רובם של המוסדות האקדמיים בארץ. וזה בהחלט סימן לבגרות ארגונית מבחינתי. כמובן שככל שיותר מוסדות אקדמיים יישמו את הפתרון שאנחנו מציעים, כך גדל מספר העבודות שאנחנו מקבלים מדי יום. ומה שאתם רואים פה, השטח שמתחת לעקומה, מייצג את גודל המאגר הארצי שיש לנו בתחום של שיעורי בית בלבד. למאגר הזה, במאגר הזה יש עוד מסמכים רבים שהם לא עבודות בית קטנות, ויש לנו היום מעל 7 מיליון מסמכים במאגר, רובם בעברית, אבל גם בערבית ובשפות נוספות, והמאגר גדל כל הזמן, שזה משהו שאימנואל הזכיר קודם שהוא הכרחי, ואני חוזר ואומר, זה מאגר ארצי, כך שאנחנו גם יודעים לתפוס העתקות בין מוסדיות, ובגלל זה חשוב גם כל הנושא של האמנה שאלי שמואלי ידבר עליה בהמשך. מה שאנחנו רואים כאן זה שמערכת מקוריות יצרה הרתעה בקרב הסטודנטים, אבל ההרתעה הזו נשחקה עם המעבר ללימוד מרחוק, בעיקר בגלל הקורונה. כיום, ב-2022, עוד לא נגמרה השנה לגמרי, אנחנו רואים שוב ירידה בכמות העתקות. מה שאני ממליץ בהיבט הזה, ודרך אגב, הקו האדום באמצע, זה 50%. אז אנחנו לא נמצאים במצב טוב, אימנואל הזכיר קודם, 2/3 מהתלמידים העתיקים, אולי מצבנו טיפה ליותר טוב מאשר כל העולם כולו, אבל אני לא בטוח. מה שאני ממליץ, שכל מוסד אקדמי יציב לעצמו מטרה ארוכת טווח, שהיא ברת מדידה,
להקטנת התופעה. ואחד האמצעים החשובים לכך הוא שימוש מושכל בדוחות מקוריות שמרצים מקבלים לידיהם, וגם בשימוש של פרמטרים ברמה מוסדית, מה שקרוי Key Performance Indicators או KPI. בעניין הזה, עוד פעם, משהו שאימנואל אמר, עד כמה שאני יודע ומכיר את האקדמיה בארץ, הייתה קצת רך ועדת משמעת. אין שום דרגות ביניים, ועדת משמעת זה כמעט כמו בית משפט, ומה שאימנואל הציע או סיפר שקורה שם באנגליה, היא גישה הרבה יותר טובה להערכתי. אוקיי, השקף הבא, אם כבר מדברים על KPI, אז זו דוגמה שמאפשרת בדיקת עמידה ביעדים, אם הוצבו כאלה. מה שאתם רואים כאן זה נתוני אמת של קורס מסוים באחת האוניברסיטאות, ונציגה של האוניברסיטה נמצאת פה, היא אפילו לא יודעת שזה ממנה. אנחנו רואים שיש עלייה משמעותית ביושרה האקדמית לאורך זמן, זה הקו הירוק העליון. שני הקווים התחתונים מייצגים העתקות בדרגת חומרה בינונית, שזה הקו התחתון, ודרגת חומרה קשה, שזה הקו הכחול האמצעי. כלומר, ניתן למדוד, ואם מציבים יעדים, אפשר יהיה גם להערכתי לעמוד בהם. לסיכום, זה מה שסיפרתי לכם. יש שיפור בבגרות הארגונית של ארגונים, והמוסדות האקדמיים בארץ מבינים שחייבים להשתמש באמצעים מכניים כדי לגלות העתקות, כי בלתי אפשרי להתגבר על זה בצורה ידנית. אנחנו רואים שמספר העבודות שמוגשות הולך וגדל, והמאגר הארצי שלנו הולך וגדל כתוצאה מזה, והוא מאגר נפלא לעריכה של כל מיני מחקרים. אנחנו רואים שכיום היחס בין עבודות עם אחוז העתקה סביר, מה זה אחוז העתקה סביר? ש-25-20% מהעבודה היא מועתקת או לא מקורית, נקרא לזה ככה, ויתר ה-80-75% זה מקורי, זה סביר. אז היום אנחנו לא נמצאים במצב הזה, ויש מקום לשפר, ודוגמה אחת לאיך מציבים יעדים ואיך מודדים אותם, כך שניתן יהיה לשפר את המצב בכל אחד מהמוסדות בארץ. אם יש שאלות, זה הזמן, ואם לא, אני מעביר את השרביט לעידן. יש לי שאלה, אם אפשר. כן. שומעים אותי? יכול להיות שפספסת את זה, אבל העבודות במאגרים שלכם מגיעים מאיפה? הם מונגשים על ידי האוניברסיטאות עצמם? הסטודנטים כן. מגישים אותם? כן. הצורה שזה מגיע אלינו זה שכאשר סטודנט עונה על מטלה או על מבחן בצורה מקוונת, בין אם זה בעזרת מודל או איזשהו LMS אחר, העבודה מגיעה בצורה אנונימית לשרת שלנו, אנחנו מבצעים את העיבוד ואנחנו שולחים בחזרה למוסד האקדמי דוח מקוריות פלוס ציון המקוריות, אחוז המקוריות של העבודה. לא אחוז העתקה, אלא אחוז מקוריות, כי אנחנו אוהבים להיות אופטימיים. והמאגר שלנו, אם כך, כולל עבודות של סטודנטים מכל הארץ, מכל אחד מהמוסדות שמשתמש בשירות שלנו, וכמו שאמרתי, זה מרביתם של המוסדות האקדמיים בארץ. מה לגבי קניין רוחני של הסטודנטים? סליחה? מה לגבי סוגיית הקניין הרוחני של הסטודנטים עצמם? הרי הם מסכימים לזה שהעבודה שלהם תהיה? הם צריכים להסכים? כן, הם צריכים להסכים. אוקיי. כאשר הסטודנט מגיש את העבודה, והיא גם תוגש לבדיקת מקוריות אצלנו, הסטודנט מקבל הודעה על המסך, שמבקשת ממנו לאשר שני דברים. אחד, שהוא מצהיר שמדובר בעבודה מקורית שלו, ושנית, שהוא מסכים לתנאי, הוא מסכים לבדיקת מקוריות, הוא מסכים לתנאי השימוש של חברת מקוריות, ויש גם קישור לתנאי השימוש של חברת מקוריות. כלומר, יש הסכמה מדעת. ואפשר להוסיף לזה אולי את הנקודה, שזה מאגר שהמידע שם מוטמן בצורה זו אחרת, כמובן שזה לא עובר למוסד אחר בלי אישור של המוסד, זה יש פה איזושהי מעטפת, שלמה שמאפשרת, שמנסה ומשתדלת למנוע את העניין הזה של העברת המידע הזה.
זה רק לצורך הזה. להוסיף רגע לזה, כל מה שאלי תיאר הוא מדויק, זאת אומרת כן יש הודעה שהסטודנט מאשר שהוא לא העתיק ושזה נשלח, אבל אני רק רוצה להגיד שכשזה נעשה דרך המודל, לסטודנט בעצם אין ברירה, אם הוא רוצה להגיש את התרגיל הוא חייב לסמן והוא חייב להסכים, אחרת אין לו דרך להגיש את התרגיל בית ובעצם לקבל את הקרדיט על המטלה הזאת. זה לא מדויק, זה לא מדויק בגלל שהאפשרות האחרת שקיימת לסטודנט זה להגיד אני לא מסכים, והנה אדוני המרצה או גברתי המרצה, אני שולח לך את העבודה שלי במייל, או אני מדפיס ומביא לך את זה בצורה אישית. זה לא אופציה, אין לי בשום מקום, אצלנו לפחות זה לא אופציה, כלומר... לא, אני חושב שזה מדיניות מוסדית, אלי, זה יותר מוסד מחליט שהוא משלב את זה כחלק מהפתרון והטיפול בסוגיית מקוריות, אז זו החלטה מוסדית. שצריך לקחת בחשבון שזה משהו שהסטודנט מודע אליו, הוא כביכול מאשר את זה, אבל זה לא שיש לו באמת אופציה אחרת לא לאשר את זה. אנחנו מעלים את זה למודעותו, או משהו כזה. אני גם הזכרתי בהתחלה, שסטודנט צריך לחתום לפחות באוניברסיטה האנגליות, מראש בעת כניסה לאוניברסיטה על הצהרת הגינות. ואני קראתי את הצהרת הגינות של קמבריץ' באוניברסיטה אחרת שבה הייתי מעורב, ואומרים לו ברחל ביתך הקטנה, כללי המשחק שונו. אתה רוצה לעבוד, אתה חייב לדעת שהדבר הזה ייבדק בצורה מכנית, בצורה זאת וכדומה. כלומר, אין פה שום הפתעה בנושא הזה, אתה לא רוצה, אל תבוא ללמוד. עד כדי כך. או, אין שום בעיה, אתה יכול לעשות את זה. וכמובן שאומר, הנערכה שלנו, זה ייקח לך עוד שנתיים נוספות לגמור את התואר, מפני שאני צריך לעבור לבחינות בעל פה, מבחינות אחרות, ואתה לא תוכל להיבחן עם כל חבריך או להגיש את העבודות עם כל חבריך. כך שכן, קופים פה את זה עליהם, אבל זה חלק מהחקיקה. אני חושבת אבל שאפשר להפריד כאן, כי יש כאן, הנושא של זכויות יוצרים, הוא, יש את העניין של הבדיקה, ואם זה נשאר בתוך הבדיקה, אז כל מחלקה משפטית, אולי יוליה כאן אחרי זה אצלנו תרצה להרחיב, אצלנו הייתה התלבטות ובאמת קושי ונמצא ניסוח וגם באמת תנאים מקדימים שמראש מיידעים אותם וכולי, ואפשר לפתוח אפילו במודל אולגה, אנחנו יכולים לפתוח תיבה אלטרנטיבית ומי שמגיש דרכה העבודות שלו יהיו צבועות בסרבן, תפקחו עיניים. אבל אגב אף אחד הוא לא יכול לאסור אחרי זה על המרצה לקחת ולהריץ את זה נאמר בגוגל. אבל יש את העניין שאני מניחה שנדבר באמת בהמשך, שאם אחרי זה אפשר לקחת את העבודה הזאת ולהעביר אותה לאוניברסיטה אחרת, וזה ישמש בהליכי משמעת, הליכים משפטיים, זה כבר שאלה אחרת, זאת אומרת לאן העבודה ממשיכה מעבר למאמר של אוריג'ינליטי או כל חברה אחרת. אני מוכרח להגיד שאני שוב נותן תמונה אנגלית. אני פעם וזה יהיה חלק בעיקר מהדיבור אחר מכן, ואני ביקשתי לקבל דוגמה, שאני חשבתי שמישהו מעתיק, ואני רציתי שאוניברסיטה אחרת תיתן לי את החומר שאני חושב שהוא היה המקור לדבר הזה, ו-95% מהמקרים קיבלתי את זה תוך 5 דקות, באנגליה, בלי שום בעיה. 5 מקרים לא קיבלתי, והסיבה האמיתית זה הצלנות של האדמיניסטרציה לשלוח את זה אליי. כך שהאנגלים פתרו את הבעיה הלגלית שאני מסכים 100% שהיא מאוד מאוד קשה וצריכים לשמור על זכותו של הסטודנט ועל כבודו וכדומה, אבל הכל, אם הכל נעשה בהבנה ברורה למה זה נעשה, הם פתרו את זה. אבל אני חושבת שאפשר לפתור את זה אפילו בצורה יותר קלה. אם נעשתה העתקה למשל ממוסד שלנו, אני לא צריכה להעביר את כל העבודה כפי שהיא. אני יכולה להעביר, להשחיר את החלקים שלא רלוונטיים, ולהעביר רק את החלקים שעותקו. החלקים שעותקו ממילא יש אותם, כי יש אותם במקום אחר, לכן... אבל אם הוא עותקה עבודה שלמה, אם הוא עותקה עבודה שלמה, ואנחנו מהצד של התלמידי מחקר הטובים שמהם מעתיקים, אני לא בטוחה שאותם תלמידים רוצים שכרגע הטיוטה שלהם, המאמר שהם כתבו שישתלב בדוקטורט שלהם, יתחיל להסתובב בכל מיני מיני. אבל העניין הוא עולים על זה רק אם זה כבר הועתק, כלומר התוכן שאת מדברת עליו הוא כבר קיים במוסד האחר, ולכן אני לא נותנת להם שום מידע או שום משפט שעוד לא קיים שם. אם יש משפט שלא קיים, כלומר זה לא אחד לאחד מה שעותק, הוא יושחר.
ולכן אני חושבת שפה... אני רוצה, זה כבר התחלנו ככה את הדיון, אבל אני חושב שיש שתי נקודות שאפשר ככה להתייחס לעניין הזה. אחד זה, אלי הציג את זה, בזה שמ-2018 יש פה איזושהי בגרות של המערכת והבנה שהכלים האלה הם כלים נחוצים. אנחנו מלווים את זה במיטל לא מעט שנים, אני חושב שכבר 10 שנים אנחנו מדברים על אורג'ינלטי, התחלנו עם טרנטין וכלים אחרים, והגענו בסוף למקוריות. המערכת לא הייתה בשלה להכניס את הכלים האלה, בוא נאמר לפני 2018. והיום אלי ראת את המספרים, כל מוסד היום הכניס את זה. עכשיו צריך למצוא את הדרך הנכונה והמתאימה לזה שלא נפגע באחרים, ונדעת שבאמת המידע הזה עובר. המערכות שם, 40 מוסדות משתמשים בזה, אם זה, אם אנחנו ניתן את זה, אם אנחנו לא נמצא את הפתרונות, זה יהיה חצי דרך, כי בסופו של דבר המערכת תהיה, אבל יהיה קושי מאוד מאוד גדול לאנשים להשתמש בכלים האלה, ובאמת לנצל אותם כמו גם לרמות החינוכיות, גם לנושאים הפדגוגיים, גם לנושאים המשמעתיים, כי היום מאוד קשה לחלק מהמוסדות ממש לתפעל את זה. ולכן המפגש הזה בא בנקודה הזו, כדי שנעלה את הסוגיות האלה, ונדע איך אנחנו מוצאים את הדרכים להעביר את המידע הזה ולשמור על הפרטיות של האנשים, כי זה לדעתי חלק מרכזי מהתהליך הזה. אז אני חושב שיעלו פה כמה רעיונות שצריך למצוא באמת איך פותרים את זה ולראות את הנושאים הטכנולוגיים, אבל אני חושב שהמערכת כבר עברה את השלב הזה, כי בשקט בשקט זה נמצא כבר ב-40 מוסדות. ו-40 מוסדות זה כמעט כל מערכת ההשכלה הגבוהה, וההבנה של גם ההנהלות וגם של אחרים שהנושא הזה דורש איזשהו טיפול. ולכן אנחנו גם הסכמנו לעשות היום עיון הזה, וזה פעם ראשונה שאנחנו עושים סוג הזה של יום עיון, שהוא באמת עם חברה שבאה לתת פתרון מאוד מאוד משמעותי לצורך פדגוגי, ואולי האמנה תהיה חלק מזה. אפשר לשאול שאלה? כן. במשך למה שדוקטור אלירון דיבר עליו, רציתי לשאול לגבי המקורות מידע שבהם אתם משתמשים, שבהם המערכת עצמה משתמשת. אני לא יודעת אם הבנתי נכון, אם זה בעצם אתם משתמשים בעיקר במקורות אינטרנטיים שהם פתוחים, או שיש לכם גישה גם ל, אתה יודע, אם סטודנט מעתיק ממאמר שלמעשה נמצא במנוי שהוא בתשלום על ידי הספרייה, האם המערכת שלכם תמצא את זה כהעתקה, או משום שהוא לא באופן אקסס, לא תסמן אותו כמועתק? אני לא יודעת אם הייתי ברורה. היית ברורה לחלוטין ואני אשמח לענות על זה. הבדיקה הראשונה, יש לנו מספר שכבות של בדיקות, נקרא לזה ככה. השכבה הבסיסית או השירות הבסיסי, זה בדיקה מול עבודות שנמצאות במאגר הארצי שלנו. כמו שאמרתי, מעל 7 מיליון עבודות שם, וזה גדל כל יום. ובואי ניקח מקרה שמישהו העתיק ממאגר סגור שאנחנו לא מנויים עליו, אז זה הגיע למאגר שלנו, נמצא שם, וכל אחד אחר שיתכבד ויעתיק מאותו מקור או מהעבודה שכבר הגיעה אלינו, אנחנו כמובן נמצא את זה. השכבה השנייה שאנחנו מספקים זה בדיקה בעזרת גוגל. אנחנו משלמים לגוגל על מנת לבצע את החיפוש בצורה מכנית, אוטומטית, וגוגל מביא לנו כמובן מדורג על פי רמה של רלוונטיות, ושם בדרך כלל המקורות שגוגל מביא הם מקורות פתוחים. אם זה מקור סגור, אז יש לכל הפחות, זה בעיקר באנגלית, זה פחות בעברית, יש את האבסטרקט, ובדרך כלל יש שם מספיק חומר כדי להצביע ולומר, על סמך האבסטרקט אנחנו סבורים שזה מקור העתקה, גם אם אין לנו גישה לזה. ברמה שלישית זה בכלל בדיקה של עבודה שנקנתה או נכתבה על ידי צד ג' מה שאנחנו קוראים כותב צללים, ועל זה עידן ירחיב היום בהמשך. אז עכשיו אני שואל אותך, כמו יהודי טוב, הרי אני עונה בשאלה על שאלה, האם עניתי על השאלה שלך? כן, על רובה, אבל הרובד הראשון שדיברת עליו זה שבמידה ולאוריג'ינליטי, זאת אומרת, הסגרת את ה... במידה ולאוריג'ינליטי אין מנוי למאגר הזה,
השאלה בעצם לאיזה מינויים יש לכם מנוי, כי אני אגיד למה אני שואלת. משפטים. מה זה? על משפטים? לא, אני שואלת כי אני מנסה לבדוק האם הכלי הזה, ניסיתי כבר, מתאים לא רק לסטודנטים אלא גם למרצים. כלומר, מרצים שזקוקים, היום התוכנות האלה של פלגיאריזם לא משתמשים בהם רק באוניברסיטאות, אלא משתמשים בהם גם המו"לים, כשהמרצה, כשהחוקר מגיש מאמר לבדיקה, מאמר לפרסום אצל המו"ל, והמו"ל יכול להחזיר לו, תשמע, יש פה העתקה, ולכן אפילו אם העתקה היא מעצמו, אפילו אם העתקה היא מ... ולכן גם המרצים בעצם צריכים את הכלי הזה. מרצים, אם הם מעתיקים איפשהו, אם הם, בוא נגיד, לוקחים השראה, אנחנו לא משתמשים פה, זה לא יהיה מויקיפדיה ומעבודה של סטודנט אחר, אלא ממאמר, מכתב עת, שסגור, של הספרייה, של המוסד, יש מנוי. או לספרייה אחרת, יש מנוי. מה גודל התופעה, מירה, שמדברת עליה בעצם? היא תופעה, אני עכשיו נכנסתי לסיפור הזה, ולכן מעניין אותי היום עיון הזה, כי גם בדקנו את אורידינליטי בנושא הזה, וגם חברות אחרות, וזו תופעה שהולכת וגדלה, שהמו"לים מעבירים את המאמרים שמוגשים אליהם, בבדיקה אוטומטית כזאת, שהיא לא תמיד... היא לא מספיק אמינה, ולכן החוקר, היא לא מספיק אמינה כדי להגיד הוא אכן העתיק, אבל להם זה יוצא כאילו החוקר העתיק, ולכן החוקר בא אלינו ואומר, רגע, אני רוצה לכלי כזה לפני שאני מגיש לפרסום. Okay, לא okay. רק בשביל הסטודנטים שלי, okay. שזה יש לנו, את אוריג'ינליטי, אלא גם בשביל עצמי. בעניין הזה אנחנו מפתחים, עוד אין לנו, קודם כל נתחיל ככה, אני מכיר את התופעה, אנחנו מקבלים מדי פעם בקשות ממרצים שאומרים האם תוכלו להריץ לנו בדיקה וכן הלאה, ואנחנו עושים את זה בתור שירות אקסטרה מהצד כזה, לא בצורה לגמרי ממוכנת, אבל יהיה לנו שירות די בקרוב, שבו המרצה יוכל להגיש עבודה, באנגלית זה בדרך כלל, אנחנו נבדוק גם מול גוגל סקולר, ואת התוצאה אנחנו נספק בצורה של Certificate of Originality. כלומר, איזשהו מסמך שאומר, אנחנו חברת מקוריות, זה יהיה מסמך באנגלית כמובן בשביל המו"לים בחו"ל, אנחנו חברת מקוריות, ביצענו בדיקת מקוריות למאמר, ומצאנו שהוא מקורי, או אנחנו נגיד לא מצאנו העתקות, שזה יותר מדויק. כי אין מערכת שחפה מטעויות, ועם כמות המאמרים שמסתובבים היום, שקיימים היום ברשת, ואנחנו יודעים הרי, publish or perish, כן? אתה לא מפרסם איזה 4-6 מאמרים בשנה, אז הקריירה האקדמית שלך, זהו, נגמרה. אז אנחנו מפתחים שירות כזה, זה יהיה כמובן תמורת תשלום, כי אנחנו גם משלמים לגוגל עבור החיפושים האלה, וככה אולי נביא רווח והצלה גם למרצים. אז כן. תודה על התשובה, אני לא אקח יותר מהזמן של יום העיון, רק מכיוון שאני אחרי באמת איזה חודש של חיפושים של גם של אוריג'ינליטי מול חברות אחרות בחו"ל, גוגל סקולר, לעשות חיפוש בגוגל סקולר בלבד, הוא לא רק שלא מספיק, אלא לא, סליחה, כן, הוא בעצם... אין לו, זה לא, זאת אומרת, ההוצאה הכספית הגדולה, ברור לי פה, היא על מינוי, אכן מינויים, ויש כאלה חברות, ראיתי בשקפים של... מכירים, אני חושב שהסוגיה ברורה, אני חושב שזה רובד נוסף שצריך לתת לו איזושהי... זה מאוד חשוב, כן, שהיא מיטל יכולה לתת לו מענה ו... בשיתופי פעולה זה, אני רואה פה גם בצ'אט שמוסדות נוספים הולכים ונתקלים בזה יותר ויותר, אנחנו לפחות ממש לקראת רכישה של מערכת כזאת, ואם זה היה משהו שהוא מוסדי וכולי, בין מוסדי זה
אנחנו נעשה איזה הזדמנות נהדרת. נעשה איזה התייעצות ונחשוב איך אפשר לתת פה איזשהו מענה גם לסוגיה הזאת, כי אני מבין, זה ערוץ אחר. זה לגמרי משולב, אבל זה... אני גם חושב, אבל זה באמת דורש איזשהו חיבור למאגר הזה בעצם, כדי לדעת אם יש שם העתקה, וזו האתגר הגדול. צריך לקנות אותו. מה? צריך לשלם עבורו. כן, אבל זה לא רק לשלם. הצרה שזה לא אחד. זה לא כל כך פשוט, אני פשוט אומרת שכשמנסים לייצר איזושהי אמנה, כשחושבים על איזשהו כלי שהוא יהיה כמעט לכלל המוסדות וכולי, שווה להכניס אליו את התוספת הפחות משמעותית, הפחות גדולה, אבל שתופסת תאוצה רצינית. אני גם מבין, אנחנו ככה בדקנו את הנושא הזה בעבר מול חברות, מול גופים נוספים, בסקל אחר. אני חושב שהיתרון שכרגע של באמת המערכת מקוריות פה, זה המאגר בעברית הקיים של עבודות בעברית. כן. ויש פה יתרון מאוד מאוד גדול. נכון. לעומת באמת לצורך ההתממשקות למערכות אחרות או למולים אחרים, שהיא אתגר בפני עצמו, אבל אני חושב שזו סוגיה שצריך לעשות עליה איזה דיון, איך מרחיבים את זה. נעשה את זה גם עם החבר'ה של מקוריות, וגם נחשוב ביחד איך עושים את זה בצורה יותר יעילה. אני רציתי לשאול משהו, אם אפשר. אני רציתי לשאול את אלי רון, כשאתה מדבר על בערך 20-25% חוסר מקוריות, שזה בסדר בעבודה, האם אתה כולל גם ב-20-25% האלה, האם אתה כולל ציטוטים ממאמרים, שציטוטים שהם ניתנים בצורה מדעית תקינה? התשובה הכי פשטנית זה כן. והכי לא פשטנית. אני צריך בשביל זה לקיים דיון אחר. בלי להיכנס לטכנולוגיות ולסודות מסחריים, נקרא לזה ככה, קיימת אפשרות טכנולוגית לדעת להבחין בין ציטוט לבין סתם קופי אדיט פייסט. לא, אז אולי לא הבנת אותי. כשמישהו מצטט, נניח ש-20% מהעבודה שלו היא ציטוטים תקינים ממאמרים, האם זה נחשב אצלך כחלק לא מקורי? כן. עכשיו, אני אוסיף להגיד שישנם קורסים מסוימים שבהם אם ציון המקוריות הוא גבוה מדי, זה יותר מדי מקורי, אז זה ממש לא טוב. למשל, ישנם קורסים במשפטים שאני הייתי מצפה שיהיו שם הרבה ציטוטים מפסקי דין, בעיקר מבית המשפט העליון, ואני לא רוצה לראות שם 80% מקורי, אני רוצה לראות הרבה פחות מקורי, אבל זה בסדר. כלומר, גם ציון המקוריות עצמו, אם הוא גבוה או נמוך, זה לא אומר אם שהסטודנט בסדר או לא בסדר, הוא עבר עבירה. זה בסך הכל אומר, זה מדד הדמיון, ויתכבד המרצה ויחליט, אחרי שהוא יסתכל על זה, אם זה כשר או לא כשר. וכמו שאמרתי, ישנם קורסים שזה יהיה לא טוב אם ציון המקוריות גבוה מדי. ברור. ולגבי מה שאמרת קודם, אתה יודע למה יהודי עונה בשאלה על שאלה? למה לא? אם אני רוצה, אם עוד פעם מתייחס לאנגליה, אז באותו מסמך שחתמו עליו, נאמר, כל מה שאמרנו צריך לא להעתיק וכדומה, אבל נאמר, גם אם יש לך ציטוט מסודק, כמו שאתה רוצה, עם גרשיים, עם מקור ורפרנס וכדומה, והוא עובר 50%, אתה יודע שתקבל 0 על המאמר הזה, זה לא היה במשפטים, אוקיי? זה היה במחשבים, תקבל זה 0 מפני שזה... העתקת בצורה מסודרת, אבל איפה הלימוד עצמי, איפה התרומה שלך וכדומה. אבל כמובן זה תמיד תלוי במרצה. אני יודע מה הדמיון. איך אני מחליט לשפוט את הסטודנט, זה סובייקטיבי לחלוטין, יכול להיות. אין מה לעשות. נכון, אנחנו נמשיך ותשמרו את השאלות, יש לנו עוד חלק של דיון, אז ממש נשמח לפתח את הנושאים האלה שם. לא שאלות. כן, שאלות, דיון, נראה, נהיה לך עידן, אז, ושנשמע קצת נציגים מהמוסדות. אז עידן, בוא נמשיך עם הצד הטכנולוגי. טוב, אחלה. אז שלום לכולם, נעים מאוד. האמת שאני מזהה פה הרבה מאוד שמות. חלקכם אני עובד כבר שנים,
אז אני אעשה רגע share screen, שנייה אחת. אז אני אדבר קצת על סוגי העתקות שאנחנו מקבלים היום ועם מה אנחנו מתמודדים, ועם הטכנולוגיה החדשה שאנחנו פיתחנו שמזהה עבודות קנויות ואיך אנחנו מזהים את זה. אז נכון להיום, לגבי חוסר יושרה אקדמית, אנחנו יכולים לחלק את זה לשני חלקים עיקריים, שהחלק הראשון זה העתקה של תכנים, בין אם זה copy-paste ובין אם זה copy-paste ושינוי עריכה כזה או אחר. אני חושב שאימנואל כבר דיבר על זה, שהסוגים הם או העתקה מסטודנט אחר, או העתקה ממוסד אחר, שגם על זה יש לי כמה דברים לדבר לגבי האמנה והעברה של קבצים ממוסד א' למוסד ב', או העתקה מהאינטרנט. אז זה החלק הראשון, והחלק השני, ודרך אגב, החלק הראשון זה בדיוק מה שהמערכת שלנו היום מתמודדת איתו, יודעת להתמודד ומטריעה ועובדת, והחלק השני והיותר בעייתי זה הקנייה של עבודות. וגם פה יש לנו קניית עבודות מקוריות לחלוטין, שהגוסטרייטר או כותב הצללים כותב עבודה מקורית 100%, שהמחירים יכולים להגיע לאלפי שקלים, אני מכיר סיפורים שגם 5,000 שקל ויותר, וגם מקרים של ערבול של טקסטים על ידי כותבי הצללים, ואני גם אראה לכם דוגמה של משהו שנתקלנו בו ממש לאחרונה והתמודדנו. אז זה דוגמה לדוח מקוריות שרובכם אולי כבר ראה או מכיר מה שהמערכת שלנו יודעת לעשות היום. מצד ימין, העבודה המקורית שהוגשה על ידי הסטודנט, מצד שמאל, מקור העתקה, אם זה מהמוסד מקור העתקה, אז יש לנו לינקים לקורס מטלה וסטודנט, אם העתקה היא מהאינטרנט, אז יש לנו לינק לאינטרנט, ואם זה ממוסד אחר, אז יש לנו אך ורק את שם המוסד. וכשיש העתקה ממוסד א' למוסד ב', וזה מגיע לוועדת משמעת, אז פונים אלינו כדי לבקש את המקור, ואנחנו פונים למוסד השני. זה מוביל אותי לאמנה שאני מדבר בהמשך. אני רוצה להראות לכם דוגמה לערבול של טקסט שנעשה על ידי כותב צללים. אם תסתכלו על הטקסט שאתם כרגע, תראו את התקציר. התקציר נראה מלל תקין לחלוטין, עיתון ישראל היום, הוא אחד העיתונים הנפוצים בישראל והכל נראה טוב. המערכת שלנו לעומת זאת, את הטקסט הזה, קוראת בצורה הזאת. את הנונים האלה הכניסו כטקסט בפונט אפס בצבע לבן. ככה שמערכת אוריג'ינליטי מוציאה את הטקסט הזה, קוראת את הטקסט הזה, והוא מקורי, כי את הטקסט הזה עוד לא הגישו. ואז מה שקורה זה שאותו כותב צללים יכול להגיש, למכור את אותה עבודה, עשרות או אין סוף בעצם פעמים, כי בכל פעם הוא יכול להכניס לאותה עבודה אות אחרת, או יותר מזה, גם ראינו מקרים שהוא הכניס כמה אותיות בכל פעם, ולמכור את אותה עבודה בלי סוף פעמים. אז ברגע שאנחנו זיהינו את זה, הלכנו ובדקנו אחורה, 1.5 מיליון עבודות אחורה, וגילינו 320 קבצים שהוגשו למערכת מקוריות בצורה הזאת ב-20 מוסדות שונים. כל מוסד קיבל מאיתנו רשימה של הקבצים עם פרטי הקורס מטלה וסטודנט. אנחנו יודעים על לפחות 60 סטודנטים שנשללה מהם הזכאות לתואר בעקבות הסיפור הזה. ואנחנו פיתחנו מערכת שיודעת לזהות את המקרים האלה. וברגע שהמערכת שלנו מזהה מקרה כזה, אנחנו שולחים, כמו שאתם רואים מצד שמאל, אנחנו שולחים דוח כזה למרצה שאומר, שים לב, משהו בקובץ הזה לא בסדר, ואת המשמעויות ואת ההמלצות שאנחנו ממליצים להתמודד איתו, כאילו איך לראות את זה בקובץ. מה שכן, מאז פברואר 22 שהעלינו את העדכון למערכת, אנחנו לא מזהים יותר קבצים כאלה שמגיעים לבדיקת מקוריות. כלומר, כותב הצללים שמחר, או כותבי הצללים שמחרו עבודות בצורה הזאת, הבינו שעלינו עליהם, כן? והם לא מוכרים יותר עבודות כאלה. אז מה בעצם האתגר שכן נותר לנו? לזהות עבודות שהן באמת מקוריות,
שכותבי הצללים כותבים אותם בצורה 100% מקורית, והסטודנט מגיש אותם למרצים כאילו הוא כתב אותם. ומערכת מקוריות לא עולה עליהם וגם לא יכולה לעלות עליהם, כי העבודה היא מקורית, היא לא מועתקת משום מקום. בשנים האחרונות אנחנו פיתחנו מערכת שיודעת לזהות את סגנון הכתיבה של הסטודנט על בסיס העבודות הקודמות שלו שכבר נמצאות במאגר. אז זה כמובן לא רלוונטי לשנה הראשונה נגיד של הסטודנט, כי אנחנו חייבים לפחות 4 עבודות קודמות, וברגע שיש כמה עבודות קודמות, אז אנחנו לוקחים את העבודה החדשה, משווים אותה לעבודות הקודמות ומייצרים איזשהו מדד דמיון, מייצרים דוח, והדוח הזה נשלח בחזרה למרצה. ככה נראה דוח כותב הצללים שאנחנו פיתחנו. שימו לב שמצד שמאל הוא קצת דומה לדוח המקוריות במבנה. מצד שמאל למעלה אנחנו רואים את הסיכוי שהעבודה הזאת נכתבה על ידי המגיש. אז במקרה הזה 48% זה מדד הדמיון, שזה מדד דמיון נמוך מאוד. זאת אומרת 52% סיכוי שזה נכתב על ידי כותב צללים, שזה גבוה. אם תשימו לב למטה, אנחנו במתודולוגיה, מצד שמאל למטה, אנחנו אומרים גם איך הגענו לזה, זאת אומרת שלקחנו כמות מסוימת של קבצים שהוגשו בעבר על ידי אותו סטודנט, בגודל מסוים, שקיבלו ציון מקוריות גבוה, זאת אומרת שהוא לא העתיק את העבודות האלה, השווינו אותם, וככה הגענו לציון הזה, סליחה, למדד הדמיון הזה. את הדוח הזה אנחנו שולחים בחזרה למודל. העבודה עם המערכת הזאת החדשה של כותב הצללים תהיה מאוד פשוטה, כמו המערכת הרגילה שלנו. הפעלת הרכיב תהיה מתחת להפעלת דירוג מקוריות, תהיה רכיב גילוי כותב צללים, כן או לא. הפעלתם את זה ככן, מתחת למקוריות, כשרואים את כל העבודות, מתחת לציון המקוריות תהיה כותב הצללים עם המדד, ציון המדד, ואייקון של PDF כדי לראות את הדוח. לסיכום, אז גילוי העתקות שהיא המערכת הבסיסית שלנו היום זה רק חלק מהמלחמה בחוסר יושרה אקדמית, ואני חושב שזיהוי עבודות קנויות הוא מרכיב מאוד מאוד חשוב במלחמה הזאת שאנחנו עושים בחוסר יושרה אקדמית, והוא נותן איזשהו כלי אובייקטיבי ואיזשהו מדד אחיד לכולם. ומשהו ש... עוד פעם, כמו שאימנואל אמר, להפסיק את זה לגמרי, אנחנו לא נצליח, בטח שהיום שזה כבר שוק מטורף של קניית עבודות, אבל אני חושב שצריך להתחיל ממשהו. גם כשהתחלנו את אוריג'ינליטי, זה היה כמו ביצה והתרנגולת. זאת אומרת, באו ואמרו לי, מול איזה מאגר אתה משווה? זאת אומרת, אתם לא תצליחו. אבל אמרתי, אבל חייבים להתחיל מאיפשהו, כדי להתחיל למנוע העתקות. צריך להתחיל ממשהו, אז אוקיי, אז לא נצליח למנוע את זה כרגע, אבל לפחות נתחיל, ובעתיד נצליח למנוע העתקות. ובאמת היום מאוד, או אפילו בלתי אפשרי, לעשות העתקות באקדמיה, בלי שמערכת מקוריות תרים דגל ותטריע. אבל קניית עבודות, אנחנו לצערי לא עולים, וזו תופעה שהולכת וגדלה. ואפילו אני שמעתי מסיפורים שבמסדרונות של המוסדות האקדמיים מפרסמים קניית עבודות. זה שיח חוצפה. ושמעתי מסגן הדיקן בקריה האקדמית אונו, שגם דרך אגב אימנואל אמר את זה, ש75% מהסטודנטים בשלב כזה או אחר במהלך הלימודים שלהם או קונים עבודה או מעתיקים עבודה. ואני מאוד מקווה שהמערכת הזאת תתחיל לאט לאט להיכנס לאקדמיה ולא תמנע את התופעה, או לפחות תתחיל למגר את התופעה, ולא רק מכוח ההרתעה שלה. אני סיימתי, אם יש לכם שאלות. אני יכול רק לחדד מה הפרמטר להשוואה לכותב צללים? כי בהתחלה... סליחה, רגע, לא שמעתי, ענת. מה הפרמטר להשוואה לכותב צללים? זאת אומרת, מתי המערכת מרימה דגל? ברגע שיש כמה עבודות של הסטודנט, עבודות ישנות, אוקיי? אז מערכת כותב הצללים יכולה, יש לה מספיק עבודות ישנות להשוות אל מול העבודה החשודה שנבדקת. ואז מוציאה דוח כותב צללים, שהוא נותן איזשהו טווח. בטווח הזה את מחליטה מה מבחינתך, כמו המערכת שלנו היום.
לא, אבל להבדיל מהמערכת היום, היום אני יכולה להגיד לו, הוגשה עבודה דומה לפני שנה בקורס שלי, בקורס של קולגה. כאן, כשאני באה ואומרת לו, זה לא אתה כתבת, זה קצת כמו שהיום אני יכולה להגיד, אין מצב שהתלמיד, בוא נהפוך את זה, החכם הזה, כתב כאלה שטויות. אז אין מצב שהתלמיד הזה שלא מבין כלום, כתב, עם זה אנחנו לא יכולים, זאת אומרת, אנחנו יכולים לקיים שיחה, לעשות, אבל זה לא משהו ללכת איתו לוועדת משמעת. שאלו אותי את זה, מה עושים עם זה, אם הולכים עם זה לוועדת משמעת או לא, כי סטודנט יכול לבוא ולהגיד, תשמע, עזרו לי, יושב איתי אבא שלי והוא דוקטור והוא עזר לי. השתמשתי באיך זה, וורד טיון? תשמע, לאורך השנים, שאני יוצא לדבר עם לא מעט אנשי אקדמיה, הרבה פעמים אומרים לי שסטודנט מגיש עבודה ברמה מסוימת, וכשמגיע עבודת הסמינריון, הוא הופך להיות עילוי. ויכול להיות שעזרו לו, באמת שיכול להיות. אין היום כלום, אין היום שום דבר, שום טכנולוגיה, שום יכולת למוסד לבוא ולהתמודד עם זה. אני חושב שזה קורה, וזה קורה, כן? והיום לא עושים שום דבר, אומרים, וואלה, איך הסטודנט הזה שמגיש עבודה ברמה מסוימת, פתאום, סתם, אני זורק, כותב טורקיה עם ת' כל העבודות, כל התואר, ופתאום כותב עם ת', מה נשתנה? וגם, רמה, כמה רמות מעל מה שהוא כתב כל התואר. לבוא לאותו סטודנט, להציג בפניו את הדוח הזה, ולהגיד, יש מערכת חדשה שפיתחנו, שעושה את זה, גם אם לא יעלו אותו לוועדת משמעת, וגם אם לא יעשו לו שום דבר, הפחד שהוא יקבל, וזה שהוא ילך לחברים שלו ויגיד, אל תקנו עבודות, אל תקנו עבודות, יעלו אתכם לוועדת משמעת, הם בודקים, איזה, כוח ההרתעה של המערכת, תעשה את העבודה, זו דעתי, והעובדה היא שדרך אגב, מערכת מקוריות בשנים הראשונות שלה, ב-2015 עוד, ויש פה אם אני לא טועה נציגה של אריאל, בין 2015 ל-2016 עבודות משמעת באוניברסיטת אריאל ירדו ביותר מ-50% רק בגלל כוח ההרתעה של המערכת, לא בגלל שעלתה על העתקות כי בקושי היה מאגר. אז סטודנטים כל כך פחדו להעתיק כי הם סימנו את הצ'קבוקס, אני מאמין, אני מאשר שעבודתי תוגש לבדיקת מקורים. אותו דבר כאן, ברגע שהם ידעו שהעבודה שלהם הולכת לעבור מערכת שבודקת, כותב צללים מול העבודות הקודמות שלהם, אני מאוד בספק שהם ילכו ויקנו עבודה. יכול להיות שכן, אבל זה לפחות ימגר חלק מהתופעה. מה גם שברגע שמקבלים אחוז נמוך, אפשר לבוא לסטודנט ולעשות לו איזה בחינה בעל פה, לשאול אותו, זאת אומרת, זה איזשהו דגל, איזשהו כלי מדיד, משהו שאפשר להתמודד איתו, מה שהיום אין כלום. אבל באמת בדיקה נוספת ששאלות יכולה להיות ראיתי שיש הרבה שאלות בצ'אט, אני פשוט אבל יש 1,000 שאלות בצ'אט, אני רואה שאולגה גם מצביעה, אז בינתיים אולגה אני דיברתי בדיוק על זה גם, שאמרתי שאפשר לבוא לבחינה אישית, ולנו מקרה כזה של סטודנטית, הייתה מקפריסין, האנגלית שלה הייתה קטסטרופה שאין כדוגמתה, ופתאום קיבלנו, כמו שאמר עידן, עבודת פאר, אנגלית מושלמת וכדומה, הרמנו לטלפון ואמרנו, גברתי, את הגשת עושה עבודה, ובהסכם היושרה היא חתמה על זה, ואנחנו רוצים לשוחח איתך על העבודה הזאת, בואי תסבירי לנו בבקשה מה התכוון בין א' ב' ג', היא מיד נשברה, מישהו לא יודע מה להגיד, המסכנה. עכשיו כמובן שיש לך 1,000 סטודנטים שעושים את זה, התעבוד, אבל למקרים בודדים, אני חושב שאחת השיטות הוא פה כן, לעקוב אחריהם. לכן, ואני מסכים עידן, וזה ייצור מן הרתעה, שתוריד עוד קצת את עוד מחסום שיוריד קצת את הרתעה. זה הגבינה השוויצרית של טכניקות שונות שמשלימות אחת השנייה. כן, אבל יש כאן כמה שאלות שאני רוצה רגע... זהו, אני גם רוצה לענות רגע על שאלות ששאלו, יוחאי, רשמת מה קורה אם סטודנט מגיש 5 עבודות וכל עבודה נקנתה או נרשמה על ידי בן אדם אחר? אתה צודק. מערכת הזה, לא תעלה על זה, חד וחלק, אין פה בכלל שאלה. דורית שאלה מאיפה הנתון של ה-75%, אני חבר במטה למלחמה בקניית עבודות, ומי שאמר את הנתון הזה,
הוא סגן הדיקן בקריה האקדמית אונו, אני לא יודע מאיפה הוא אמר את הנתון הזה, אבל... גם אימנואל הביא נתון כזה, אתה במיוט אימנואל, שהוא מתבסס על המקורות, אז... כן, אולגה, אני אענה לך גם על השאלה, אם סטודנט קונה כרטיסייה אצל אותו כותב צללים, וקונה את כל העבודות שלו, אצל אותו כותב צללים, אז המערכת הזאת לא תעלה על העניין הזה, אלא מבחינת המערכת הזאת, זה הסיגנון. זה המקום, הוא המקום. אבל תענה לי לשאלה השנייה שיותר באמת רצינית, וזה הנושא של כתיב מתמטי. אני ראיתי שדוקטור אלירון התייחס לזה, אבל כמוסד... כתיבה מתמטית וסרטוטים, המערכת שלנו לא עולה, אנחנו יודעים לקרוא טקסט בלבד. זאת אומרת שבעצם אצלנו, לצורך הדוגמה, כן, מי שלא יודעת אם יצא לי להכיר את כולם, אני אולגה מהטכניון, רוב הקורסים שלנו זה מתמטיקה, פיזיקה, כימיה וכן הלאה, כמעט בכל תרגיל בית, כמעט בכל מטלה, מה שקורה זה שהם, א', יש כתיב מתמטי, נוסחאות, איורים, גרפים וכן הלאה, וב', הדרך הכי נוחה לרוב לעשות את זה, זה לכתוב את זה על דף, לסרוק ולעלות, שזה בעצם אומר ש... אני אשמח להתייחס לזה. יש מערכת בשם מוס, M-O-S-S. אנחנו דיברנו על זה בפגישה שלנו, מוס, על זה שאפשר... היא מאוד ישנה, כבר הרבה מאוד שנים, די מסורבלת, חינמית לחלוטין, שאפשר להשתמש בה לבדיקות מתמטיות. יש מערכת דומה שעושה את השם שלה כרגע, שהיא עוזרת לבדוק תכנות. מה שהיא עושה, אם את כותבת A שווה B פלוס C, ואני כותב C שווה D פלוס F, זה אותו דבר בדיוק, רק זה שיניתי אותיות לא אומר שלא העתקתי. מערכת שקוראה טקסטים לא תדע את זה, אבל מערכת השנייה שמדבר עליה, היא עושה קומפילציה עד דרגת הביניים, עד הקוד הביניים, והיא משווה את קודי הביניים של תוכנית א' ותוכנית ב' ואומרת, שמה, יותר מדי דומה, לא משפט אחד, אלא 70 פעמים מצאתי דמיון. מסורבל, אבל זה קיים. אם תוכלו לשלוח אולי מידע על המערכות האלה, זה גם יהיה נחמד, גם על מוס וגם... מוס, אני זוכר את השם, בשני אני צריך למצוא אותו, אני חושב שבטכניון ידעו על זה, אבל אני אנסה למצוא לו. נעביר לאולגה. אני מבקש להתייחס לזה בכל זאת. אז ככה, קודם כל, גם אם העבודה סרוקה, והיא כולה סרטוטים, או לצורך העניין סקיצה של פסל שמישהו מגיש בצלאל, בסדר? יש את גורם ההרתעה שהוא משמעותי מאוד כאשר הסטודנט צריך לאשר על ידי קליק שזה עבודה מקורית והוא מסכים לבדיקת מקוריות. הסטודנטים בארץ לפחות לא רואים את דוח המקוריות, אין להם מושג מה המערכת מפיקה ומי רואה את זה וכן הלאה. עכשיו, אנחנו לא מטפלים באמת בתכנים מהסוג הזה, אבל מה שמצאנו גם שבהרבה שיעורי בית בין הנוסחאות למיניהם יש גם הרבה טקסט, ובחלק הזה של הטקסט אנחנו כמובן מטפלים. אני פה... אפשר לשאול לגבי... אני חושבת שהסטודנטים לפחות שלנו מבינים שאם הם מגישים דף סרוק, הם יכולים לסמן מה שהם רוצים, זה לא... זה לא יעבור לשום מערכת. אני מסרב לקרוא דף סרוק. אני מסרב לקרוא אגואיסטיות, אני לא רוצה לקרוא דף סרוק. אני רוצה רגע להתייחס לכמה שאלות, כמה אנשים שדיברו. שושי, ראיתי שאלי ענה לך בזה, בהודעות. יוליה, המערכת לא משווה בין סטודנטים אלא רק ב... רגע, אני אדייק בשאלה, אולי לא הסברתי טוב. הרי אתה אמרת שאם סטודנט עושה מניה כרטיסייה אצל כותב הצללים, המערכת לא תדע לזהות, כי למעשה זה תמיד אותו כותב, היא לא יודעת שזה לא הכותב הסטודנט אלא מישהו אחר, אבל אם אתם תשוו בין סגנונות בין סטודנטים שונים, אתם פשוט יכולים לעלות על אותו כותב צללים, ואז בוודאי אם שני סטודנטים שונים כותבים בדיוק באותה צורה, לא יכול להיות שכל אחד מהם כתב את זה. אני אתייחס בדיוק, למה שאמר. אני אענה לך על זה, שנייה. זה בדיוק מה שקרה לנו, אנחנו יודעים לעלות על כותבי צללים ספציפיים, אבל לא בשביל זה אנחנו קיימים. אנחנו בשלב... קודם כל, זה גם ההרתעה לסטודנטים, אבל גם מבחינת האוניברסיטה, יכול להיות שהאוניברסיטה יכולה להגיע להסכמה, זה לא אתם, אבל האוניברסיטה יכולה להגיע להסכמה עם כותב, עם הסטודנט שתגלה לנו מכותב הצללים, ואנחנו לא נעמיד אותך לדין לקצת בדבר הזה. ומה היית עושה לכותב הצללים? אני חושב שכל עניין כותב הצללים הוא כרגע... איזה כלים יש לנגד כותב הצללים? מה זאת אומרת? בוודאי אפשר להתלונן, אפשר לחשוב על אפילו, לא יודעת, אולי משהו... כותבי הצללים זה אנשים שמוכרים... למה? אבל הוא עושה הכל חוקי, הוא מבחינתו מציע שירות של כתיבת עבודה. יוליה, תתקשרי אליי, אני יכול לתת לך אקסל עם 40 טלפונים שמתקשרים אלינו למשרד 2 בשבוע.
כותבת לא כללית שאני לא מוכן לעבוד איתם. את לא צריכה ללכת רחוק. לא חוקי, אבל... בעיקרון אמורים לפנות למשטרה, אבל גם הם לא בדיוק מתעסקים בזה. ולעדכן את היועץ המשפטי למשטרה. בואו נתקדם, חברים. רגע, בואו נראה. יש עוד כמה שאלות אולי שיש כאן... כן, כן, אני רוצה רגע להתייחס עוד כמה שאלות. לגבי ההעתקה מתרגומים, המערכת שלנו לא תדע לזהות ההעתקה מתרגומים, אוקיי, מאנגלית לעברית, לערבית וכאלה. מיקי, לגבי קוד של תכנות, זה אותו דבר כמו מה שאימנואל אמר, עם מוס, לא, המערכת לא תדע. למרות שזה טקסט כאילו? זה הרי טקסט. למרות שזה טקסט, כן. אוקיי. אם אנחנו נטמיע את מוס, אז נוכל לעשות את, את כל העניין הזה, יכול להיות שזה יהיה עתידי. אני רוצה עוד שתי דברים, לגבי מה שמירה אמרה מקודם, זה משהו חשוב, פונים אלינו הרבה על הנושא הזה, אלי שמואלי, זה גם משהו שאנחנו צריכים לדבר עליו, פונים אלינו הרבה לגבי בדיקת מקוריות של מרצים שרוצים לפרסם את המאמר שלהם, הבעיה עם זה של להיכנס למאגרים סגורים, זה עלויות של עשרות אלפי שקלים לשנה לכל מאגר, מן הסתם אוריג'ינליטי לא יכולה לממן את זה, את כל המאגרים שיש וכל מאמר הוא רלוונטי למאגר אחר, אז צריך לעשות חושבים לגבי הנושא הזה, אנחנו כן רוצים לפתח משהו, אבל כמו שמירה אמרה, אם אין את המאגר הזה, אז זה לא רלוונטי לבן אדם הזה, ואם אין את המאגר הזה, אז זה לא רלוונטי לזה. בקיצור, צריך לחשוב איך... שיתופי פעולה עם... כן, חברות שיש להם גישה למאגר, זה מה שעושים... עידן, חברות אחרות עושות את זה כי הן פשוט חברות הרבה יותר גדולות ויש להן הרבה יותר משאבים? כן. זה הבעיה, נכון. לגמרי. יש להם יותר משאבים, הם גם לוקחים על כל דוח כזה 500 דולר. לא נכון. למה? ראיתי שזה לוקחים 500 דולר. לא נכון. לא, תלוי במודלים, אבל החברות שעושות את זה, זה חברות מאוד גדולות ש... נכון. קנו את כל האחרים, והיום קל להם גם לעשות את זה. הם גם היו אצלנו בארץ פעם, אז אנחנו, פחות מה שאנחנו מכירים שעושים את זה. אז צריך לבדוק את זה באמת, באמת צורה יותר עמוקה ויותר רצינית, נעשה איזושהי בדיקה לנושא. יש לי עוד שתי דברים קטנים, אחד אני אענה לענת ואז אני אמשיך לדבר השני. לגבי מישהו שאינו דובר עברית כשפת אם, הוא לא יסומן כחשוד כי כל העבודות שלו יהיו באותו סגנון. אז זה לא שהוא לא יהיה דובר עברית בעשר עבודות הראשונות שלו. לא, הכוונה האם ההשוואה היא רק כלפי הסגנון שלו, או שהמערכת לוקחת בחשבון עוד פרמטרים, והיא למשל תלמד שבמגזר מסוים, והיא תלמד את דפוס השפה, אולי יש אחוז יותר גבוה של העתקות, ואם אני מאותו מגזר, זה כבר... המערכת של כותב צללים בודקת לפי מספר הסטודנט. זאת אומרת, בודקת רק את העבודות של אותו סטודנט, היא לא בודקת מול סטודנטים אחרים. אני רוצה לפני שאנחנו ממשיכים לגבי האמנה להגיד רק שתי מילים. העניין הזה של האמנה, אנחנו נתקלים לא מעט בהעתקות בין מוסדות, בין אם זה העתקה קטנה ובין אם זה העתקה ברמת קובץ. מה זה רמת קובץ? מעבירים סטודנטים, לא אנחנו, הסטודנטים ביניהם מעבירים את הקובץ as is, את כל הקובץ, מחליפים את השם, אולי משנים איזה משפט פה, משפט שם, לפעמים גם זה לא, ומגישים את כל הקובץ כמו שהוא. כמובן שבמוסד השני... אני מדי פעם קיבלתי עבודות בית שהן פתרונות שאני פרסמתי, ואני מפרסם אותן בצבע כחול, והם הגיעו אליי על ידי סטודנטים בשנים הבאות, בצבע כחול, בדיוק מה שפרסמתי. אז שתדע שהרבה פעמים זה גם מוגש בלשון נקבה, למרות שזה זכר, הרבה פעמים גם שכחו את תעודת זהות של הסטודנט הראשון, יש מקרים שאתם לא מאמינים זה. אז אנחנו עולים על זה בין הסתם גם בעברית, גם בערבית וגם באנגלית, וזה קורה לא מעט, וכשזה קורה, וזה מגיע לוועדת משמעת, אז המוסד שמצאו בו את ההעתקה פונה אלינו, אנחנו פונים למוסד ממנו נמצאה ההעתקה, מקבלים אישור, אנחנו ברוב המוחלט מוחלט של הפעמים מקבלים את האישור, בהרבה מאוד מהמכללות כבר אמרו לי, אל תבקש ממני כבר את האישור, יש לך אישור, תפסיק לשלוח לנו את הבקשות האלה, וכשאני מקבל את האישור אנחנו נכנסים לקובץ באופן ידני, מוחקים את פרטי הסטודנט, את השמות, את התעודות זהות, ובטח אימיילים אם יש, מוחקים את פרטי המרצה,
ורק אז שולחים את זה למוסד. אם אנחנו נכין איזושהי אמנה בין המוסדות, עדיין, תמיד, הקובץ יועבר דרך מערכת אוריג'ינליטי, ומישהו, בן אדם, לא מערכת, בן אדם, יפתח כל בקשה כזאת, יפתח קובץ, יראה את הפרטים, ימחוק אותם, את פרטי הסטודנט, אף פעם לא יעבור פרטים של סטודנט או של מרצה בין מוסד א' למוסד ב', ובכל שלב כל מוסד יוכל לשלוח אלינו בקשה לראות איזה קבצים ממשכו ממנו, מאיזה מוסד. יותר מזה, אפילו פעם בשנה, בכל חידוש רישיון, אנחנו נשלח לכל מוסד את הרשימה הזאת. זאת אומרת, הכל יהיה שקוף בין כל המרצים, זה בדיוק מה שהאמנה שעוד שנייה אלי ועמנואל יציבו. אז תודה עידן, תודה גם לדיון הפורה, יש לנו עוד כמה דוגמאות שאנחנו רוצים לשמוע. אם כן. אפשר, יש שני דברים שאני רוצה להגיד, אחד בנוגע להיבט המשפטי על כותבי הצללים, מאחר שהגשת עבודה מועתקת זה בעצם ניסיון לקבלת דבר במרמה, פה אני חושב שמבחינה משפטית יש סיוע לקבלת דבר במרמה, אם רוצים לטפל בזה מההיבט הפלילי. זה דבר אחד. עכשיו, דבר שני זה משהו שאנחנו כל הזמן מתעסקים באיך לגלות וכן הלאה, אני רוצה להגיד משהו שאולי לא כל כך מודעים לו מבחינת שורש העניין. אני עכשיו לשמחתי גמלאי והתרחקתי מכל הפעילות הנוראה הזאת של התעסקות בהעתקות, אבל אני הייתי יושב ראש ועדת משמעת והייתי מאוד מקורב לדברים האלה, ושמעתי, סיפרו לי מהדקנט, יום אחד נכנסה סטודנטית לדקנט, צעירה, בת 19 בערך, מיד אחרי תיכון, ביקשה עזרה כספית, שאלו אותה כמה צריכה, היא אמרה איזה 2,000 שקל, למה צריכה את זה? היא אומרת, אני צריכה לקנות עבודה. אז כמובן זאת שדיברה איתה, הזדעזעה, אומרת, לא הבינה, מה זאת אומרת? היא אומרת, יש לי קורס שאני צריכה להגיש שם עבודה, אני מצאתי עבודה, אני רוצה לקנות ולהגיש. כלומר, יש כאן משהו לפעמים, לא אצל כל, כמובן שרוב הסטודנטים יודעים שזה לא חוקי, אבל יש סטודנטים שמגיעים ממקומות שחושבים שזה לגמרי, זה התהליך הרגיל, אתה צריך להגיש עבודה, תקנה ותגיש ומצוין. אז גם לזה צריך להיות מודע, פה כמובן צריך עניין של חינוך מהרגע הראשון שהם מגיעים למוסד. לגמרי, תודה על התוספת הזו. אני רוצה, אנחנו עוברים לחלק השני של גם חלק מהדיון סביב האמנה, עוד רגע, וגם אני רוצה להגיד עוד נקודה אחת שחשוב לי אחרי ההצגה, גם של אלי וגם של עידן. המערכת, כמו שאמרנו, נמצאת בלא מעט מוסדות, והיא פעילה, ואני בקשר כמעט יומיומי עם עידן סביב הנושאים האלו, באמת למצוא את הדרך הנכונה להטמיע ולשלב את המערכת הזאת בכלים הטכנולוגיים, ובאמת למצוא את הדרך לשלב אותה גם במסגרת החינוכית וגם במסגרת הפדגוגית וגם במסגרת הטכנולוגית. אבל חשוב שאם עולים מכם איזה שהם צרכים ורעיונות שאתם חושבים שנכון להציע למקוריות שישלבו במערכות בעתיד, אולי אפילו נקים את הקבוצה הזאת שדיברנו עליה, שתחשוב ביחד מהם הצרכים הבאים, כי מה שכרגע עידן סיפר זה באמת פיתוחים חדשים שהם רוצים להכניס, שבאים על רובד או על הפיתוחים הקיימים. אז אם יש לכם רעיונות, ואם יש לכם צרכים, ואם יש לכם כיווני חשיבה אחרים, אתם מוזמנים גם לפנות אלינו וגם נעשה לפנות אלינו, שנחשוב ביחד גם עם חברה מקוריות וגם עם חברות אחרות, שיכולות באמת לתת איזשהו מענה יותר מלא לסוגיה הזאת, שהופכת להיות סוגיה מאוד מאוד קריטית במערכת ההשכלה הגבוהה. ואני ביקשתי מכמה מוסדות, ממש לכמה דקות כל מוסד, להציג את מה קורה אצלם במוסד, ואיך הם מתמודדים עם הסוגיה הזאת, איזה כלים הם משלבים ואיזה פתרונות יש להם. אז נתחיל עם ענת מתל אביב, שבקצרה, ואנחנו נגיע להמשך הדיון מיד אחרי ההצגה של 2-3 מוסדות. ענת, איתן. אם אפשר שכל אחד גם יציין מה תפקידו בארגון, בבקשה. כן, בסדר? כן, רגע, הסתדר לי המיקרופון. אתם שומעים אותי? אוקיי, בסדר. טוב, אז ענת מ-Virtual Tower, דקנת לחדשנות באוניברסיטת תל אביב.
אני אחראית על הטמעה של כלים מהסוג הזה וכלים אחרים, משלב הפיילוט ועד שזה עובר לתמיכה השוטפת. טוב, אני אתייחס כאן בעיקר לאוריג'ינליטי, כי אנחנו הפעלנו, הבעיה עלתה, אולי יוליה או של ירצו אחרי זה להתייחס, אז הבעיה עלתה כנושא מאוד אקוטי על ידי המרצים שלנו, והפעלנו את הפיילוט, הפעלנו אותו למשך 3 חודשים. אני חייבת להגיד, אני לא אכנס כאן למספרים, אולי באחוזים, אחוז החדירה היה יותר איתי ממה שציפינו, אני חושבת שגם עידן קצת הופתע ככה מהחדירה האיטית, לאור הקידום ולאור זה שהם העלו צורך לכאורה בוער, בסופו של דבר בתקופה כזאת של 3 חודשים, 128 קורסים, זה לא הרבה במספרים של אוניברסיטת תל אביב, וזה קורסים, לפעמים מרצה עושה את זה זאת אומרת יש לו כמה קבוצות, אז זה קצת פחות מ-100 קורסים. צריך לזכור את התקופה, תקופה שהם כל יום למדו כלי חדש, זום, שרת וידאו, ואפשר לקחת את זה כאיזשהו מקדם. היה לנו גרף למידה, ובגלל זה אני לא כל כך מציגה כאן את המספרים, כי 20% מהעבודות לא עברו נכון באוריג'ינליטי, והיו לזה שתי סיבות, חלקם לא ידעו להשתמש בכלי, וצריך לקחת בחשבון שיש כאן גרף למידה. אמרו להם להעלות תמונות, להעלות את הטקסט המקורי של המבחן, ולא להשתמש נכון. והיה לנו תופעה שזה דווקא מעיד, אני חושבת, על אמון בכלי, במקצועות שהם הנדסיים, מרצים השתמשו בכל זאת, אמרנו להם, למה? אתם יודעים שזה לא יעבוד, והם בדיוק דיברו על זה, על האפקט. אנחנו יודעים, הסטודנטים לא סגורים על זה שזה יעבוד או לא יעבוד, אז לנו זה קצת איתה את הסטטיסטיקות, אבל מצד שני זה היה איזה הבעת אמון. העברנו איזה סקר וגם ריכזנו פניות של המרצים, אז את זה אולי אני כן אשתף רגע, רק כדי שיהיה לי יותר קל לזכור ולהיות ממוקדת. שוב, יוליה ושלי, אם תרצו להוסיף. טוב, אז אני לא למדתי את שיטת הסנדוויץ', אז אני מתחילה מהרע. מהקשיים, האתגרים. כאמור היה גרף למידה, צריך להבין שהם נכנסים לתהליך כזה לאורך זמן ולכלי עצמו. עם השוואי, אנחנו נכנסנו, לא יכלנו לסרוק בגלל סוגיות של פרטיות של סטודנטים של שנים קודמות. אני יודעת שיש כאן אוניברסיטאות שבאיזשהו אופן פתרו את זה, אנחנו לא יכלנו, גם אם למרצה יש את כל העבודות שהוגשו שנים קודמות, הוא לא יכל להעלות אותם לכלי, ולכן הוא יכול השנה רק להשוות את זה למוסדות חיצוניים ודברים שקרו בתוך הקורסים, בתוך אותו סמסטר. טוב, קנייה של עבודות, אני לא אחזור, זה עלה על ידי המרצים באמת, שאי אפשר לאתר את הקנייה של עבודות, ועידן הציף את זה כבר. חיפוש מתוך האינטרנט, זה עוד פיצ'ר כאן, אז, וגם אז, אם זה קבוצת פייסבוק סגורה או כל מיני דברים שאנחנו נתקלנו, צריך לדעת, והיינו צריכים לחדד כל הזמן למרצים שהכלי לא עומד בפני עצמו. היה לנו קצת, יש כאן איזו תחלופה בין היכולת לחלוק עם המרצים מה יעבוד יותר טוב, סוגים מסוימים, דרכים מסוימות לכתוב, ובין שהמידע הזה לא ילך הלאה ואנחנו ניתן מתכון לסטודנטים איך לעקוף את המערכת. אם נגיד להם בפורמט מסוים ותחת מסגרת מסוימת ודברים שהמערכת מתעלמת, אולי איזה מרצה טוב לב יחלוק את זה בטעות או בכוונה עם הסטודנטים. וכאן באמת זה חזר, וזה גם מבחינת מדריכים, מה אנחנו מנגישים ואיך אנחנו מנגישים. טוב, אנחנו נדבר על זה בהקשר של האמנה, אבל באמת המרצים העלו את הקושי, אוקיי, תארתי העתקה,
יש לי בעיה עכשיו להגיע לעבודה המקורית, הוא אומר לא נכון, ואני יודע שזה נכון, ואני עדיין לא יכול להגיע ולהראות לו אחד לאחד את העבודה המקורית. ואז אנחנו ראינו שרוב המרצים, זאת אומרת, אף מהמרצים ששאלנו אותם טוב מה עשית, שראינו שהיה איתור של בעיה כזאת, אף אחד לא עלה לוועדת משמעת, זה אולי אומר משהו, דווקא דיברנו, שאולי יש משהו טוב במנעד הזה, שלא כל דבר רצים ישר לוועדת משמעת. נתקלנו בחשש של סטודנטים, שלפחות אחוז מסוים מהם סטודנטים ישרים, פחד ממערכת שהם צריכים לחתום, והם מפחדים לאן זה הולך, וזה גוף שלישי, ועליכם אני סומך אבל עליהם לא, ומרצים נתקלו בחשש הזה, מסטודנטים שהם אומרים זה לא פחד מזה שיתפסו אותם, אלא הם פשוט פוחדים מהמערכת. מחייב אחידות בין המוסדות, זה גם, אתם כאן אוריג'ינליטי, אבל זה אומר שכולנו עובדים בתוך אותה מערכת. מבחינת הדברים הטובים הזה ציינתי, הכלי עצמו הרתיע בעצם היותו, אנחנו ראינו את זה. היכולת לנמק, לא להגיד אני מרגיש שהעתקת, אלא באמת לתת איזושהי הפנייה, גם אם זה לא לוועדת משמעת, גם המרצים שלנו ציינו את זה כדבר חיובי. קלות השימוש זה ספציפית לגבי אוריג'ינליטי, סך הכל ציון די גבוה לכלי שהוא כלי חדש, זה מתוך 5, זה נראה אולי נמוך, זה לא. רוב המשתמשים אמרו שהם ימשיכו להשתמש בכלי, 2/3, גם כן כלי חדש, שעוד המרצים עצמם חשדנים לגביו. את הבקשה של המרצים להשתמש לעצמם, כבר עלה כאן וגם אצלנו הרבה שאלות, אם הם יכולים לעלות, אם הם יכולים לעלות עבודות של דוקטורנטים שלא רשומים במודל, כי הם לא בקורסים, אז זו בקשה שחזרה, והרבה, מתוך אלה שענו לנו ציינו לטובה שזה הציף את הנושא של איך מצטטים, כל הנושא של ציטוט נכון, כתיבה אקדמית שלא בכל החוגים, עובר בצורה נפרדת, והם אמרו הדיון הזה, עצם הדיון של איך מצטטים נכון ולהגיע לסטודנטים היה חיובי. אז זה עיקר התובנות שלנו מהפיילוט הקצרצר הזה. זה באמת לגבי מה שאנחנו עשינו. מעבר לזה, אני לא חושבת שיש לנו כאן איזה כלי ייחודי או קסם לגבי העתקות אחרות, אבל יוליה שלי, אם שלי עוד כאן, תרצו להוסיף לגבי האוניברסיטה. יוליה נעלמה או? אם יחזרו, נחזור. לא, אני פה, כן. אני לא יודעת משהו ספציפי, אני חושבת שאצלנו, שוב, אני לא יודעת לדרג יחסית לכלים אחרים, זה לגמרי התחום של ענת מבחינת החדירה והקצב וכולי, אני חושבת שאנחנו פשוט צריכים אולי לעשות פעולת שיווק קצת יותר טובה, כי המרצים יש להם נטייה לא לקרוא הודעות, כמו אני יודעת בעצמי. אבל גם על שאלות אחרות לגבי נושאים של העתקות ו... לא, אני אומרת, בחרנו בכלי, אני מתייחסת רק לכלי, אם את רוצה להתייחס לעוד. לא, לא, אני פשוט חושבת שבאופן כללי, בסופו של דבר המטרה של כולנו, אנחנו גם ניסינו, גם כתבנו את זה, וגם ניסינו להבהיר את זה לסטודנטים, כי בסופו של דבר אף אחד מאיתנו כמרצה לא רוצה להגיש אף סטודנט לוועדת משמעת, ואף אחד בוועדת משמעת לא מחפש להגדיל את העבודה שלו, אבל בסופו של דבר התקווה היא שבאמת זה יוריד את ה... מספרים של העתקות, לא שאנחנו פשוט נתפוס יותר. כן. תודה רבה, תל אביב, אוניברסיטת תל אביב. תודה יוליה, תודה ענת. אני עובר לדוקטור אבי אלאלוף, המרכז הארצי לבחינות והערכה. אנחנו רוצים לראות באמת את הפרספקטיבה שלכם, מה לא, באמת על הנושא הזה והסוגיה הזאת. אז אבי, בבקשה. שלום אלי, תודה שהזמנת אותי. דיברנו לפני יום או יומיים, אז לא הספקתי להכין שקף. אבל הספקתי להכין כמה דברים שחלקם רלוונטי לדברים שדברו כאן. אז אני באמת סמנכ"ל וראש מדור ציונים במרכז ארצי לבחינות. אני גם מלמד באקדמיה הרבה שנים במכללה האקדמית תל אביב יפו, אז אני מכיר את זה גם מהצד של האקדמיה. המרכז הארצי, כמו שאתם יודעים ומכירים,
עושה את הפסיכומטרי, אבל לא רק, יש לנו בחינות נוספות, שאולי גם מוכרות כמו אמירם, אמיר, בחינות אנגלית, עברית, בחינות קבלה לרפואה, בחינת המתאם לפסיכולוגיה, ועוד כמה בחינות גם בהשכלה הגבוהה, וגם שותפות עם גורמים אחרים, משרדי ממשלה שונים. עכשיו, אנחנו בעיקר מתעסקים עם מבחנים סגורים, פחות עם מבחנים פתוחים, למרות שיש לנו גם, ואני אתייחס לזה בהמשך. הבעיות העיקריות שאנחנו נלחמים נגדם בנושא של הונאה, זה התחזות כמובן, שאין הרבה מתחזים, אבל קשה לתפוס אותה. אני אגיד על זה כמה מילים. אנחנו נלחמים כמובן בהעתקות בכיתה, ומעבר לכיתה, יש כל מיני אמצעים טכנולוגיים היום שמאפשרים גם לשתף מידע בין הכיתות. זה הדברים העיקריים שאנחנו נלחמים איתם. עכשיו, לגבי התחזות, הדרכים שלנו זה פערים גדולים בין בחינות. זה כלי אחד. יש לנו גם משהו קצת עם התעודות זהות, אנחנו לפעמים מאתרים בעיות עם תעודות זהות או התנהגות משונה בכיתה. בן אדם שמוגדר כגבר והוא בעצם נראה כמו אישה, היו לנו גם מקרים כאלה ולהפך. בוחנים בשנה מעל 100,000 אנשים בכל הבחינות, אז יש לנו כל מיני סיפורים, אנקדוטות וכאלה. כלי נוסף שיש לנו נגד התחזות, זה בעצם כלי שאנחנו מפתחים אותו כבר כמה שנים, בשיתוף עם המכללה האקדמית להנדסה עזריאלי, עם סטודנטים שעושים שם עבודת גמר, זה כלי שמאתר דמיון בכתבי יד, כלי ממוחשב, שבעצם יכול לומר האם שני כתבי יד של אנשים, אצלנו רוב הבחינות כותבים אותם ביד, לא מקלידים אותם, אם זה בוצעו על ידי אותו בן אדם ברמת סבירות די גבוהה. אז אנחנו מפתחים את הכלי הזה ומתחילים לעשות בו שימוש תפעולי בקרוב. לגבי העתקות, יש לנו אלגוריתמים שמשווים דמיון בין תשובות, בין נבחנים באותה כיתה, תוך הסתייעות במפת אולם שיש לנו לגבי כל כיתה, וכמובן שמה שיותר רלוונטי כאן זה דמיון בתשובות לא נכונות, בתשובות שגויות, כי דמיון בתשובות נכונות הוא פחות אינדיגטיבי, אבל אנחנו משתמשים בכלי הזה, ובעזרת וריאציה שלו אנחנו בודקים מעתקה בין כיתות. האם יש שני אנשים שישבו בכיתות שונות, שדף התשובות שלהם דומה בצורה קיצונית? אגב, בסוגריים, הכלי שלנו לאמת את כל הדברים האלה, למעט התחזות שזה פלילי, אנחנו מזמנים אנשים לבחינה חוזרת. ובודקים האם הביצוע שלהם בבחינה תואם את הביצוע שלהם בבחינה החוזרת. אנחנו לא נוהגים לפסול בחינות, אם כי יש מקרים חריגים שאנחנו עושים גם את זה. יש לכם אישור באמת להזמין אותם על בסיס חשדות של דמיון? זאת אומרת, זה משהו שהוא מספיק... הנושא הזה של להזמין אנשים לבחינה חוזרת הוא מופיע בנהלים שלנו. הנבחנים יודעים את זה, ויש כאלה שמתקשרים אלינו לפני הבחינה ואומרים, מה יקרה אם אני אשיג ציון מאוד גבוה, תזמין אותי לבחינה חוזרת, או אם יהיה משהו חשוד, אז אנחנו כבר מסמנים את הבן אדם הזה, כי הוא קצת חשוד, זה שהוא שואל את השאלה הזאת. הדבר הזה עבד, יש לו גם תקדים משפטי, יש נבחנת שזמן אותה לבחינה חוזרת באחת הבחינות, והיא לא רצתה לבוא, היא טבעה אותנו בבית משפט, ובית המשפט... קיבל את עמדה שלנו, מי שייצג אותה היה, הייתה לעורך הדין וקמיל פוקס, הסטטיסטיקאי המוכר, ייצג אותה, אבל השופט קיבל את הגרסה שלנו, שהיה לנו מספיק עדות להזמין אותה לבחינה חוזרת. זהו, אם יש שאלות אני אשמח לענות. תודה אלי, אוקיי. יש שאלות. אני רק רוצה להגיד שאנחנו במיטל, כמו שאמרתי, מדברים על הנושא הזה, לא מעט, ואנחנו רוצים לשתף עם מה לא פעולה סביב הנושא הזה, ולראות באמת איזה כלים יש שם, איזה כלים יש אצלנו, איזה מודלים שם וכו', ולהקים איזשהו קבוצת עבודה יותר קונקרטית סביב הנושא הזה. נשמח. אז תודה, אלי, אנחנו... אבי, סליחה. ואני עובר עכשיו ליוחאי, יוחאי מהעברית. יוחאי, אתה איתנו? ככה דוגמה של מה שקורה בעברית. שנייה אחת. כן. את שייך, כן, יוכל איתנו. כן, סליחה. אז כדי לא לחזור על הרבה דברים שכבר נאמרו, אז אני לא אספר את הכל מבריאת העולם, כי זה דברים די דומים למה שקורה במוסדות האחרים, אבל כמה נקודות שלנו מהחוויה שלנו, אנחנו עשינו
פיילוט, אני לא זוכר, אבל לפני כמה שנים זה היה, ואז הכנסנו את זה לשימוש מלא בכל ה... את הפלאגינים של מקוריות אצלנו, ובשימוש חופשי לכל הסגל. מפעילים את זה לפי, כמובן, לפי בחירתם, הדיפולט זה שזה לא מופעל. מבחינת תעבורת נתונים, שואלים פה מה התפקיד שלי, אני רכז תמיכה של המודל. מבחינת נתונים, אז אני בדקתי רגע נגיד כמה מינואר, אז אנחנו, יש לנו את שני הפלאגינים, גם את זה של הקוויזים, של הבחנים, וגם את זה של המטלות. אז בגלל שהתקופה האחרונה היו בחינות מרחוק, אז נניח מינואר יש לנו במטלות משהו 20,000 עבודות או דוחות שקיבלנו, ובמבחנים חצי מהכמות הזו בערך, זה מינואר, זה לא בדיוק תחילת שנה, זה מספרים מאוד גבוהים, אבל אני לא יודע בדיוק, אין לי מעקב מלא למה בדיוק הסגל עושה עם זה, ואני גם לא יודע לספר לכם כמה מזה מתורגם לוועדות משמעת. על כל פנים, אנחנו כיחידה להוראה ולמידה, מתחילת הדרך שיווקנו את הכלי הזה, לא ככלי שיטור, אלא ככלי עזר, והדגשנו את זה, ככלי עזר למקוריות, זה לא, אנחנו השתדלנו להימנע מהטרמינולוגיה של בדיקת העתקות, וגם לא רצינו שהמרצים יסמכו על זה ככלי בקרה אולטימטיבי ובלעדי. אני לא יודע אם הצליח לנו, אבל זה היה הרעיון, להטמיע את זה ככלי שעוזר, ולא כלי שמלטף. בהתחלה גם המוסד עצמו, היה לנו התלבטות, הרקטור בעצמו לא ידע, הוא התלבט בכלל אם זה רעיון טוב, להכניס את זה, כי היו פה איזה טענות שזה יכול ליצור איזושהי אווירה רעה בין ההנהלה או בין הסגל לבין הסטודנטים, לא מחפשים אותנו עוד לפני כן, אז גם אם זה היה לנו קצת איזושהי אבולוציה, תהליך של לפרק מחסומים ולהבין את הנחיצות, כמו בהקשרים של מה שדיברנו בהתחלה, שכולם מבינים לאט לאט שזה בלתי נמנע הכלי הזה, וזה גם עניין של איך אנחנו מנסים להפעיל אותו. דה פקטו אצלנו אנחנו חווינו שתי בעיות שלא הזכרו פה. אחד, בגלל שאנחנו עובדים בסביבת מודל נפרדת כל שנה, אז היה לנו פה בעיה בתפר שבין שנים, בזמן שסביבה אחת של השנה שהסתיימה עדיין עובדת, הסביבה החדשה גם כבר מתפקדת, אז הייתה לנו בעיה של הבעיה טכנית, של החזרת עבודות, החזרת הדוחות לסביבה המדויקת. ברמה התיאורטית זה כבר נפתר, אבל לא ברמה המעשית. זה עניינים טכניים שהיו לנו מול עידן ואלי. ועוד בעיה שחזרה ועלתה, וזה שהרבה מאוד מורים רצו, שכחו להפעיל את הרכיב, כלומר בהגדרות על המטלה, להפעיל את הדבר הזה, ובדיעבד זה לא ניתן, כנראה בגלל העניינים המשפטיים, בגלל שדרושה הסכמת הסטודנט, ומאחר שזה לא ניתן להפעיל בדיעבד את השליחה של הדוחות, אז המון מורים הסתבכו עם זה, וניסו לעשות כל מיני סלטות, ולקבל כל מיני אישורים מהסטודנטים. אני מבין שזה עניין משפטי, אבל אני חושב שצריך לתת את הדעת לסיפור הזה, כי אני חושב שזה מציאות מאוד רווחת, שרוצים בכל זאת, למרות שהסטודנטים כבר הגישו, להפעיל את זה. אז זה איזושהי נקודה שצריך לחשוב על פתרונות, כי אני מבין את העניין המשפטי, אבל דה פקטו מרצים ממש עצמאים לזה, זה מגיע עד כדי רמות שהם פונים לסטודנטים ואומרים להם תגישו מחדש הכל, וזה לפעמים מבצע לוגיסטי לא פשוט. אז
זה הנקודות שלי, אם לא שכחתי כלום, בנוסף לא דברים דומים למה שנאמר פה. תודה רבה, יוחאי. אז רגע להתייחס ברשותך אלי. כן, אז אני רק אגיד שנייה, רק אני אגיד שאם יש מוסד נוסף אחר כך שרוצה להציג איזושהי נקודת מבט שלו, אם לא אנחנו נעבור מיד אחרי ההתייחסות של עידן לאמנה. כן, עידן. אז יוחאי, מעניינים. אני רק רוצה להתייחס רגע למה שאמרת. לגבי הגשה אחורה, כי זה נושא שעלה כבר בהרבה מוסדות, אז נעשה רגע סדר לגבי זה. דיברנו על זה שכל סטודנט שמגיש עבודה חייב לאשר את התנאים ואת זה שהוא מודע שהעבודה שלו תוגש לבדיקת מקוריות. ברגע שמרצה שכח או רצה, לא רצה, לא משנה, לא הפעיל את מערכת בדיקת מקוריות וסטודנטים התחילו להגיש עבודות, לא ניתן לבדוק אחורה. וזה לא עניין של אני לא יכול לעשות את זה בפיתוח, הרי ברור שבפיתוח אנחנו יכולים לפתח את זה. טכנולוגית זאת לא בעיה. הבעיה היא בעיה משפטית, ואני לא רואה פתרון משפטי לעניין הזה. אני גם לא חושב שאני רוצה פתרון משפטי לעניין הזה. כי אם יגיעו אלינו עבודות שהסטודנטים לא חתמו על תנאי השימוש לפני שהעבודה הגיעה, זה יוצר פתח. שאני לא רוצה את הפתח הזה אצלי, אני רוצה שכל עבודה שנכנסה אליי למאגר, יש לי מסמך שסטודנט חתם בשעה הזאת, בתאריך הזה, שהעבודה הוגשה לבדיקת מקוריות והוא חתם עליה. אז אם המרצה שכח, אני מצטער מרצה יקר, או שתבקש מהסטודנטים להגיש מחדש, או שמתנצל. אז זה בנוגע להגשה אחורה. אין אפשרות להקפיץ הודעה, נגיד המרצה נזכר מאוחר, פשוט במטרה להקפיץ... יש לו הודעה. לא. הגישו מסיבות עמוד אל המטלה, והמרצה נזכר מאוחר שהוא רצה להפעיל ולא הפעיל. האם יש אפשרות לפתח משהו שהמרצה יוכל ללחוץ אנא אפעל עכשיו, לשלוח הודעה בפורום לסטודנטים, בבקשה כנסו ואשרו, הם פשוט ייכנסו ויאשרו בלי צורך להגיש שוב את הקבצים או whatever. פשוט שיהיה אפשרות להפעיל רק את החלק של האישור פוסט הגשה. האמת שזה... לא, אם מישהו כבר הגיש את העבודה בלי שהמרצה אמר, אין זה עבוד. לא, אבל מה שאולגה אומרת, והאמת שזה כן אופציה, פשוט זה דורש פיתוח. ושימי לב, אולגה, שאנחנו יכולים לבקש מהם ואז הם יכולים להגיד לא. נכון, נכון, זה, אבל הם גם יכולים להגיד לא באופן כללי. לא, בשוטף הם הרי לא יכולים להגיד לא, ופה הם כן יכולים להגיד לא, ואז מה עושים? לא, זה אותו דבר. מבחינת המרצה זה אותו דבר. אם הסטודנט לא מעוניין שזה ייבדק, מבחינתו זה לא משנה אם הוא לא מעוניין בשלב א' או בשלב ב', אם המרצה החליט שזה חלק מהתהליך. הוא קורא, אבל מרצים צריכים להיות ערים לעניין. אם הם רוצים בדיקת מקוריות, הם צריכים להגדיר את זה במטלה. מה גם שכשהם לוחצים על שמור, קופץ להם הערה של שימו לב וכאלה. אבל מה שאת מציעה, אנחנו נשקול את זה פה, אני אעלה את זה כאן בחברה. בדיוק, שווה לעשות על זה איזושהי חשיבה לנושא הזה. לגבי המולטיפל מודלס, יוחאי, כבר שלחתי לכם את הפלאגין החדש, הפלאגין החדש שלנו מטפל בעניין הזה, אנחנו מודעים לזה, יש כמה מוסדות שעובדים, גם חיפה, גם רייכמן, גם כמה מכללות, שעובדים עם מולטיפל מודלס וכל שנה מחליפים אינסטנסים, הפלאגין החדש שלנו מטפל בזה ויודע להתמודד עם העניין הזה. אוקיי, תודה עידן. אנחנו ממשיכים לליאת מאוניברסיטת בר אילן, גם לאיזושהי התייחסות שלה לנושא, בבקשה ליאת. תודה. אני הייתי רוצה לספר קצת באמת על הניסיון שלנו, אנחנו כבר הרבה שנים בקשר עם אוריג'ינליטי, כבר התחלנו לפני כמעט 5 שנים, אולי קצת יותר אפילו במסע ומתן, והתחלנו תהליך של הטמעה, שהיה תהליך למידה ארוך. זה לוקח זמן עד שהמוסד בעצם לומד לתת אמון בדבר הזה, אבל אני חושבת שלאורך השנים, ובטח אחרי הקורונה, אנחנו שמים לב שיש עלייה מאוד גדולה בנפח ההגשות דרך המערכת. פידבקים שאני שומעת זה שיש אמינות מאוד טובה. יש איזושהי הרתעה. אני רק אציג את עצמי, אני מרכזת את נושא ועדות המשמעת בבר אילן. אז אני מכירה את זה מהצד השני. אני יודעת שהמרצים מאוד מרוצים, אלה שמשתמשים עושים שימוש במערכת של בדיקת אמינות המרוצים.
הם מקבלים פידבק והם יודעים להתייחס לזה כמו שצריך, הם רואים את המקורות, זה עוזר להם מאוד. עדיין יש כאלה שלא עושים שימוש ואנחנו צריכים לטפל בזה. יש לנו כמובן גם את הצד הכמותי, מתמטי והמדעי, ששם באמת יש לנו את הבעיות כמו שמהטכניון ציינה, שבאמת שם קשה לנו קצת יותר להתמודד, אבל יש לנו תוכנות אחרות שמריצות כדי לגלות העתקות על בסיס של קודים וכתיבה של תכנות או נוסחאות. ובגדול בסך הכל אני חושבת שהתהליך הוא ממש חיובי. אני הייתי רוצה כבקשה או כאיזשהו חזון אחר דווקא להתייחס למה שדוקטור אהרוני ציין קודם לגבי החינוך לתואר המידות. אני חושבת שמצד ההרתעה והשמירה על האקדמיה צריך גם להתייחס לתת של החינוך ולתת איזשהו פידבק לסטודנט בשלבי הלמידה, ואם המערכת תוכל לתת מהצד השני שלה פידבק לכותב, לעשות איזשהו טסט ולאו דווקא כדי לבדוק אם הוא העתיק נכון, אלא באמת לתת לו פידבק לכתיבה, כי לא מעט פעמים בוועדת משמעת אנחנו נתקלים בסטודנטים שמעתיקים לכאורה באים על העתקות ובעצם מתגלה שיש פה איזשהו קושי בכתיבה, במיומנות כתיבה, בכללי ציטוט נכונים. אולי זה באמת מתקשר לקורס הרוחבי שאפשר אולי שכולנו נפתח או משהו בדומה לזה, אבל גם אני חושבת שהתוכנה יכולה לעשות איזשהו פידבק פרה-הגשה, שייתן לסטודנט איזשהו כלי כדי לתרגל את הכתיבה האקדמית הנכונה שלו, באמת לא להגיע לשלבים האלה של עבירות בסופו של דבר. זהו. תודה ליאת. לגמרי אנחנו עוברים לאמנה, אבל אני חושב שיש כאן את הנקודה של החינוך והקורס המשותף. אני רשמתי את כל הנקודות האלה בסיכום, אולי נגיד עליהם מילה, שאני חושב שהם חלק משלים ואפילו מרכזי של כל התהליך הזה. אני חושב שגם כולם חושבים את זה, ואנחנו חייבים למצוא איזה דרך לחזק אותו, של הקורסים המשותפים, להסביר לסטודנטים איך לכתוב נכון, לתת להם כלים, לאתר, להבין איפה הם טועים, מעבר לאלה שבאמת קונים את העבודות ויודעים בדיוק מה הם עושים. יש עוד קבוצה מאוד מאוד גדולה שלא יודעת איך לעשות את זה נכון. אז אנחנו נעשה איזושהי חשיבה גם סביב הנושא הזה. אני רוצה לעבור לאמנה, שהיא במידה מסוימת הייתה גם הסיבה להתכנסות שלנו, למרות שאני חושב שזה לגמרי לא רק זה, זה כל מה שהצגנו פה לאורך כל היום הזה, הוא בהחלט נותן פה איזושהי מסגרת חשובה למה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו רוצים בעצם לקדם ביחד, ואיך להתמודד עם הסוגיה הזאת. האמנה היא חלק שסוגר את היום הזה, אבל הוא איזשהו רעיון כמו שהצגת אותו בהתחלה, רעיון בין ליצור פה איזושהי, כחלק משלים לכל הפעילות הבין מוסדית שלנו, ליצור פה איזשהו הסכמה בין מוסדית, כזו שתאפשר לנו להעביר את התכנים האלה, או ליצור פה ממשקים בין המוסדות בצורה הרבה יותר יעילה. שוב, בהנחה שאנחנו שומרים על כל נושא הפרטיות, ובהנחה שאנחנו גם מוצאים את הכלים המשפטיים לנושא הזה, אבל יש פה איזושהי הצהרה שלנו, שאנחנו מאשרים להעביר את המידע הזה בצורה הרבה יותר יעילה, הרבה יותר מהירה, כמובן עם ההגנות המתאימות, ואנחנו רוצים ליצור פה איזושהי אמנה משותפת. אני אשתף את מה שהוצאנו, גיבשנו כרגע, אבל כמובן שזה נתון לשינויים, ואני רוצה לשמוע אתכם סביב הרעיון הזה, שהמטרה המרכזית שלו היא פשוט לייעל את התהליכים האלה וליצור אותם בצורה, גם לאגן אותם באיזושהי צורה מסודרת, שזה לא יהיה וולונטרי ומבוסס על כל מיני בקשות וטובות אישיות בין המוסדות, טובה אישית, אלא ליצור פה משהו שהוא באמת מוסדר באיזשהו הסכמה בינינו. אז אלה הכלים, אני אגדיל את זה קצת, אני חושב שכרגע כדאי להתייחס לחלקים הראשונים שלה, ולחשוב ביחד מה היינו רוצים, אולי להוסיף, מה דעתכם על זה, האם זה נכון לקדם את הדבר הזה, וכו'. פותח את זה לדיון. למישהו יש איזושהי הסתייגות מנושא אמנה בין מוסדית משותפת שתאפשר העברה של התכנים האלו? איך אתם חושבים שנכון להעביר את זה במוסדות? אנחנו כמובן נגבש את המסמך הזה ונוציא אותו, אבל בסוף בסוף צריך להגיע או למקבלי ההחלטות או לכם החיים במזכירות האקדמית, או מי שאחראי על באמת על ועדות המשמעת, ולנסות לקדם את השיתוף פעולה הזה. אני חושב שהאמנה הזאת עושה שני דברים. אחד, היא מפשטת תהליכים ועוזרת לנו באמת
באמת בתפעול הבין מוסדי של כל האופרציה הזאת, וזה מקוריות ככה השותפים לתהליך הזה. אני חושב שהיא גם נותנת פה איזושהי מסגרת פעילות, וגם מציפה את הנושא הזה גם להנהלות, ולכן יש לה עוד תפקיד סביב הנושא הזה. יכול להיות שאפשר להוסיף פה סעיפים, יכול להיות שאפשר לפתח את הנושא של האמנה הזאת, אבל אני חושב שיש פה בסיס להסכמה בין מוסדית. אני חושבת שיש, כאילו, חוץ מהעניין של, אני מניחה שזה צריך לעבור דרך היועצים המשפטיים, ולא, זאת אומרת, לפחות פה, זה לא משהו ש... גם היועצים בהמלצות שלנו, כן. מה זה, כן, אבל האמנה הזאת יוצאת מאיזושהי נקודת הנחה שהמערכת היחידה או ה... זאת אומרת, היא נותנת איזושהי בלעדיות, אפשר להגיד, לחברת אוריג'ינליטי, חברת מקוריות, ואני חייבת לציין שיש, אני חושבת שיש כאן בעיה. אז אוקיי, נקודה שלמחשבה, אני אגיד את זה ככה, אני חושב שהאמנה הזאת... אלי? כן? אני יכול לענות למירה? כן. אני הייתי מוסיף פה שני סעיפים מאוד כבדים. שלומי מהעברית, כן. הייתי מוסיף שני סעיפים מאוד כבדים. אחד, המאגר צריך להיות בבעלות מי שחותם על האמנה. זאת אומרת, מאגר העבודות צריך לשבת במיטל, בדרך זו או אחרת, על תשתיות מחבה, וצריך להיות קודם כל בבעלות החותמים על האמנה. זה סעיף אחד שצריך לראות איך משלבים אותו בתוך האמנה. הדבר השני, שמתאפשר לנו בזכות האמנה, זה כולנו כמוסדות אקדמיים שילמנו המון כסף למאגרים. ועכשיו, כשאנחנו מתאגדים יחד לכדי ישות משפטית אחת שחותמת על אמנה, צריך לבחון משפטית, האם אנחנו יכולים להשתמש במאגרים ששילמנו עליהם, בשביל לבדוק פלגריזם אל מול המאגרים, וזה ישרת את הנושא שמירה העלתה קודם. כלומר, אתה רוצה להחליף את חברת אוריג'ינל? אני לא רוצה להחליף. לא, אני לא, לא. אני אדבר באישית לגמרי, עידן יודע שאני מת עליו, אין לי שום כוונה להחליף אותו, ואפילו אני חושב שאני יכול להצהיר על, אני חושב להצהיר על זה שהמחירים שלהם מאוד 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 נוחים, ויהיה לנו מאוד קשה להחליף אותם, לא בגלל שאנחנו מתאהבים את עידן, אלא בגלל שהם באמת עוגנים במחיר, וההגינות הזו במחיר מאפשרת לנו כמיטל, להמשיך איתם ולא לאיים עליהם בשעות החלפה כזו או אחר. יחד עם זאת, כן, זו חברה מסחרית עם מונופול, עושה גירודים לכולנו בכל הגוף, ולא בא לי על הגירודים האלה. למרות שאין לי שום כוונה להחליף אותם, זה עושה לי גירודים בכל הגוף. ויש כאן המונופול, סליחה רגע, המונופול הוא בארץ, בנוגע לעבודות, בעברית, בנוגע לעבודות שכבר נכתבו והוגשו בשנים האחרונות, אבל יש מתחרים בעברית, גם בעברית. בקיצור, המאמנה הזאת... תרחיבי, נראה, תרחיבי, זה יש גם קוד פתוח. זה המאגר, זה... אני חושב ש... כמו שאמרנו, המערכת הזו, אנחנו מלווים את הנושא הזה המון שנים. ואני הסכמתי ליום עיון כזה עם חברה שיושבת פה בצורה כל כך, נעשה את זה במרכאות, ברורה, כי בעבודה מאוד מאוד אינטנסיבית שלהם יש לומר, של גם עידן וגם אלי, הם בנו פה מאגר ואיזושהי הבנה שהם כרגע נותנים פתרון טוב יותר מאחרים, אני מסכים איתך שיש, זו שאלה שצריך לדון בה, אבל טוב יותר ויצרו פה מאגר מאוד גדול שהוא נותן איזושהי התחלה של אמינות של הנושא הזה. בדקנו את טרנטין ובדקנו אחרים ובדקנו לא מעט טכנולוגיות, הבאנו אותם לארץ דרך אגב. ליצור מאגר בעברית יש פה אתגר כרגע לא פשוט, בטח בהיקף הזה שקיים כרגע. לכן אני מרגיש יחסית נוח, אבל אני לוקח את השאלה, את ההסתייגות של שלומי, ואולי גם האמנה הזאת היא לא תהיה מול החברה, היא תהיה בעיקר מול מיטל ברמה הבין מוסדית, ואנחנו נחשוב ביחד מה עושים עם המאגר הזה. ונחשוב איך נותנים מענה למירה לנושא שאת, לרובד הזה הנוסף, לכן אני חושב שהוא רובד נוסף, הוא לא חייב להיות מחליף, והוא לא תמיד יכול
הוא צריך להתממשק עם מה שאנחנו מדברים כרגע. כן, אבל במידה ויהיו בסופו של דבר מוסדות שיחליטו לעבור לכלי אחר, לא להוסיף אלא לעבור לכלי אחר, לא רק בשביל המרצים אלא גם בשביל הסטודנטים, זאת אומרת יש חברות שנותנות כלים כלים משלימים, שלא ניכנס עכשיו שוב לעניינים משפטיים וכולי, אבל יש להם גישה גם למאגר של עבודות בעברית של סטודנטים וכולי. אז במידה וכך, אז כבר האמנה הזאת תהיה מאוד בעייתית, כי יכול להיות שנצטרך לעשות דברים מול החברה. זאת אומרת, שוב, האמנה לוקחת בחשבון שזה מול החברה. מול החברה הזאת או חברה ישראלית כזאת או אחרת שמיטל עובדת בצמוד אליה, ולא מול חברה בינלאומית אחרת. לא, אני רוצה לדייק, הנושא של האמנה הוא בעצם נושא של, הוא מדבר על ניסיון לייצר מאגר בין מוסדי בארץ בעברית, תוך התקשרות בלעדית עם חברת מקוריות, נכון? אני בהמשך למה שמירה אמרה קודם בעצם. ומוסד שלא יכול, לא מעוניין מסיבה כזאת או אחרת לעבוד עם מקוריות, בעצם לא ייקח חלק במאגר הזה, לא יוכל להיעזר במאגר הזה. האם זה נכון? אני רק מנסה להבין. כן. למה הסקופ של האמנה. עכשיו, מה קורה עם מוסד שהוא נגיד, שוב, זה דברים שהם תיאורטיים, אין לי פה שום סי, אני פעם ראשונה רואה את האמנה, לצורך העניין המוסד כן מעוניין לעבוד עם מקוריות בביתים מסוימים, והמחלקה המשפטית לא מאשרת את האמנה, מה קורה אז? אנחנו כן יכולים לקחת חלק מזה. אז אני אתן רגע לעידן שיתאר את התהליך שהוא עובר כרגע ברגע שמזהים משהו, ואת השלב הראשון אנחנו רוצים למנוע את זה. אחר כך נחשוב באמת מה התפקיד של האמנה ברמה היותר רחבה. לא הבנתי. אני מנסה להסביר ולדייק, כי גם מה שמירה אמרה נכון וגם מה שאולגה אמרה נכון, ואני אסביר. מירה, מה שאת אמרת הוא נכון, האמנה הזאת היא מאוד רלוונטית עבור אוריג'ינליטי. למה? כי המאגר הוא מאגר שלנו, של אוריג'ינליטי, שאנחנו בונים משנת 2008, אוקיי? זאת אומרת, היום כשיש העתקה בין שני מוסדות, אז מוסד א' פונה אלינו ומבקש מאיתנו את העבודה ממוסד ב', ואז לנו זה יוצר עבודה. אנחנו צריכים לבקש ממוסד ב' את האישור. האישור הזה לוקח או יום, או יומיים, או שלושה, או במקרים ממש בודדים, גם אף פעם לא. ואנחנו תלויים בגורמים של המוסד, שהרבה פעמים זה מציק להם גם. אני מבזבז זמן של אנשים, וגם את הזמן שלנו. ואז אנחנו מקבלים אישור ב-99.5% מהמקרים, מקבלים את הקובץ, מסירים את הפרטים של הסטודנט ושל המרצה ושולחים למוסד ב'. אבל אמרת שברוב הפעמים כשאתה פונה למוסדות, אז אומרים, עזוב, אני מאשרת לך את הכל, אז זהו, יש לי מבקש ממני אישורים, אז בואו תחתמו מול המוסדות באופן ספציפי. אני אסביר, את האמת אנחנו לא 100% צריכים את האמנה הזאת, אני גם דיברתי על זה עם אמנואל ועם אלי שנפגשנו, כי כל עבודה שסטודנט מגיש, הוא חותם שהעבודה הזאת נכנסת למאגר ויש לנו את האופציה להעביר. אבל בכל מקרה אנחנו רוצים להיות סגורים לגמרי ושהמוסדות ידעו שאנחנו מעבירים קבצים בין מוסד א' למוסד ב', ואפילו תהיה להם את הגישה לראות איזה קובץ העברנו ממוסד א' למוסד ב', וכמובן שהסרנו את הפרטים. אבל אני לא חושבת שהיום בעיקרון של מינימליזם אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה עם העבודה שעלתה למאגר, ואם כן זה קצת מדאיג. היום בכל זאת, והכי קל לנו בתור תל אביב, ירושלים, שאנחנו ספקי העבודות הגדולים, ועיקר הפניות יהיו אלינו, כי בטח ירושלים שכבר בפנים, ואם אצלנו הכניסה תהיה כניסה... בר אילן והפתוחה הם הספקים הכי גדולים, אבל בסדר. רגע, הפתוחה גם תרקו אחורה, אז בטוח. אז הכי קל באמת למוסדות הגדולים להגיד תעזבו, אבל הצד השני הוא באמת שיש כן יתרון
ענת, חשוב לי לציין, אם אנחנו לא נחתום על האמנה הזאת, אנחנו... עמוד, האם עובר את כל העבודה? יכול להיות שמספיק העמוד, למה צריכה לעבור עבודה סמינריון שלמה? רגע, ענת, בשביל זה אנחנו מקיימים את הדיון הזה. אם אנחנו לא נחתום על האמנה, אנחנו לא נעשה את הדיון, ואנחנו נמשיך כמו שיש היום, אנחנו פשוט נפנה באופן פרטי בכל מקרה. אז אני רוצה רגע לארגן את הדיון. באמת הדיון הוא לראות מה היינו רוצים מאמנה מהסוג הזה. יש את באמת את האתגרים של החברה שמפעילה את האופרציה הזאת, ויש את הרצונות שלנו ואת הצרכים שלנו. אז יכול להיות שאולי נחליט שבאמת מעבירים רק חלקים מהם, יכול להיות שנחליט שהאמנה בצורה שהיא מנוסחת היא לא מספקת. אנחנו רוצים לעשות את זה אמנה דווקא בין מוסדית רחבה יותר עם העקרונות של של השיתוף הבין מוסדי והתייחסות לחברות כאיזשהו נספח או איזשהו תוספת לזה. אני חשוב לי שבאמת... אני אגיד לכם יותר מזה, יכול להיות שבאמנה הזאת אנחנו יכולים לשים נציג בכל מוסד שמתחייב להחזיר תשובה של קובץ שהוא נקי מבחינתו תוך נגיד 48 שעות, תוך 72 שעות, שהוא מוכן להעביר למוסד ממנו נמצאה העתקה. עכשיו למה אני אומר את זה? כי כשיש העתקה שהמערכת מצאה, אז המערכת מצאה העתקה, אין פה אפס, אין פה עניין, זה אפס או אחד, המערכת מצאה העתקה, ובמוסד שנמצאה העתקה יש ועדת משמעת שצריכה את המקור הזה כמה שיותר מהר, ועכשיו הם תלויים באוריג'ינליטי שתלויה במוסד ב' שתקבל אישור, ומוסד ב' כרגע הם בחופש, הם בטיול, הם בקורונה, הם בסגר, אין להם זמן, לא עונים, וכל אחד והעניינים שלו. ובשביל זה יש צורך באמנה, וזה נכון שאם מוסד מסוים לא יעבוד עם אוריג'ינליטי, אלא יעבוד עם חברה אחרת, גם ככה לא יהיה לו קשר למאגר שלנו. זאת אומרת, אני סתם זורק שמות, כן, אם תהיה לו העתקה מקובץ מאוניברסיטת חיפה, אז לא יהיה לו את העבודה מאוניברסיטת חיפה במאגר שלו. אז, אבל אני רוצה לשאול שאלה אחרת, את הפורום פה. בוא ניקח את הרעיון של אמנה ברמה אחת למעלה, ובוא נחשוב מה היינו רוצים שיהיה בסוג הזה של אמנה, ברמה הבין מוסדית, בוא נסתכל על זה מהפרספקטיבה של מוסד. ברמה הבין מוסדית, נעזוב את איזה חברות ואת הנושא הטכנולוגי-מסחרי של העניין. אבל זה חשוב, מכיוון שבעצם מה שעידן אומר, מה שאני מבינה שהוא אומר, זה שבסופו של דבר, האמנה הזאת היא על מנת לחסוך לחברת אוריג'ינליטי את כאב הראש בפנייה האינדיבידואלית. אבל אמרת את זה נורא מדויק, אמרת את זה האמנה הזאת. האם באמת יש צורך באמנה כזאת? ועוד איזה, אני רוצה רגע להסביר, זה לא בשביל לחסוך לנו את העבודה, זה גם בשביל לחסוך למרצה, אני גם אסביר, למה? כשמרצה צופה בדוח המקוריות, והוא רואה העתקה מהאינטרנט מאוד קל, הוא לוחץ קליק על הלינק והוא צופה מהעתקה. העתקה מאותו מוסד, זה כבר דורש ממנו קצת יותר תחקוקי, הוא צריך להיכנס לקורס, הוא צריך למטלה, הוא צריך לראות איזה סטודנט, הוא צריך לעשות איזה עבודה של 20-30 שניות. גם את זה לפעמים הם מבטרים. אם העתקה הוא ממוסד אחר, חלק מהמרצים אומרים, עזוב, לא מעניין אותי. כמה עתקות אין מוסדות יש? אם העתקה היא ממוסד אחר, ובדוח המקוריות יהיה לו אפשרות ללחוץ קליק, ולבקש מהמוסד בדוח המקוריות את העבודה המקורית, הלינק הזה מן הסתם יעבור אלינו, ואז הוא יקבל את זה לתוך המודל או לתוך המייל שלו, את העבודה המקורית מהמוסד. יהיה למרצה את הנגישות ואת הקלות לקבל את העבודה המקורית, הוא ישתמש בכלי הזה. אז רגע, אז אני רוצה רגע, מירה, שנייה, אני רוצה לחדד רגע את מה שבעצם אומר איתה. אומר, יש פה מערכת שהיא זמינה למוסדות, אבל יש פה איזשהו קשר, והקשר הוא יותר ארגוני, הוא בין מוסדי. אני יודע למצוא את העתקות, אני בניתי מאגר מאוד גדול, אני כרגע נותן את הנקודת מבט שלו ותכף נדבר על האמנה, אני רוצה להסיט את זה רגע לאמנה, אבל בוא נאמר מנקודת מבט של באמת אוריג'ינליטי. יש פה מערכת, מאגר שבנינו אותו המון המון שנים, הוא כרגע נמצא בסל, אנחנו מפיצים אותו למוסדות, יש לא מעט מוסדות שמשתמשים בו, אבל כשמזהים העתקה, יש פה איזשהו קשר. אחד, אני יודע שיש העתקה שבעצם בוצעה אני במוסד אחד, מוסד השני. יש לי תהליך יותר מורכב מדי
ובטח אם זה יהיה בהיקפים מאוד גדולים, לבקש מהמוסד השני להעביר לי את ההעתקה, כדי שאני אוכל, אחד, לחנך את הסטודנט, שתיים, להעביר אותו לוועדת משמעת, שלוש, כל דרך אחרת, לחזור על הקורס וכולי. אני לא מצליח להשיג את התהליך הפשוט הזה יחסית. ואז הוא אומר, בואו נסה לפשט אותו. זה לא שכרגע אנחנו נמצא, עידן יכול לחפש העתקות במקום אחר. מי שלא עובד במערכת הזאת, לא צריך את האמנה הזאת כרגע, במודל שלה. והוא אומר, בואו נפשט את זה. אנחנו כגוף בין מוסדי חושבים שיכול להיות דרך לפשט את זה. אבל השאלה הנוספת שלי סביב הסוגיה הזאת היא כזאת, האם אנחנו רוצים לצמצם את האמנה רק לנושא הזה, שבאמת יש פה מערכת, 40 מוסדות, לאפשר את המעבר הזה בצורה הרבה יותר רגילה, ואני רואה גם מה עידן עובר ביום יום, וזה קורה בכמה מוסדות שבאמת לוקח תהליך, כי הם צריכים את האישורים שלהם, צריכים את ההסכמה, צריכים את ההבנה, לאן זה עובר, הם יודעים שהם יאשרו את זה בסוף, אבל התהליך הוא ארוך, אם חתומים על האמנה הזאת, הם יודעים אולי מה הפרמטרים שכוללים, זה יפשט התהליך הזה, זה נקודה אחת, אבל אני שואל אחר כך, זה נקודה אחת שהמטרה שכרגע הגדרנו, אבל אני שואל שאלה נוספת, האם אנחנו אולי כגוף בין מוסדי כרגע ופורום כזה רחב, יכולים להרחיב את הסקופ של האמנה הזאת, ולהכניס את הנושא הזה שעידן כרגע מדבר עליו לאחד מהמרכיבים שלה, אבל לשים אותו בקונטקסט המתאים, ולהגיד יש פה נושא בין מוסדי שהוא קשור באמת לבעיה הרבה יותר קשה בלמידה, שיכולים להיות לו מרכיבים חינוכיים, יכולים להיות מרכיבים כאלה, ואולי המוסד, ויש פה את הפורום הזה, לא יודע, לחשוב ביחד מה יכולים להיות המרכיבים שלה. זה, לדעתי, פה השאלה. אז אחד, יש פה בעיה קונקרטית נקודתית, ושתיים, משהו יותר רחב. אני מבקש גם כן לתת פה איזשהו אספקט נוסף, בבקשה. קדימה. וזה באמת בהיבט המסחרי. כלומר, נקודת המוצא שלנו, בתור מקוריות, הייתה יכולה להיות מרצה יקר או ועדת משמעת יקרה, נגיד בתל אביב, אתם רוצים עבודה מבר אילן, בעיה שלכם, מה אתם רוצים מאיתנו? אתם, יש לכם את המספר המזהה, או מקסימום ניתן לכם, דברו איתם ישירות. אנחנו את השירות הזה נותנים היום בחינם, מתוך באמת רצון לסייע לכל מי שמשתמש במערכת, וזה עוד פעם, בגבינה השוויצרית הזאת, זה עוד איזשהו מנגנון סינון נוסף. המאמץ שאנחנו משקיעים היום בלתת את השירות הזה, הוא הולך ונעשה גדול יותר. אנחנו מדברים על מספר בקשות כאלה בשבוע, וזה רק הולך וגדל. וברור לנו שאנחנו חייבים למכן את זה. כי עלול להיווצר מצב, אני לא רוצה שנגיע לשם, עלול להיווצר מצב שבו אנחנו נאלץ להגיד אחד משני הדברים. תשמעו חברים, עבור כל בקשה כזו אנחנו חייבים אנחנו צריכים לחייב אתכם, כי זה עולה לנו כסף. יש מישהו שמקבל משכורת בשביל לעשות את זה, בשכר. או אנחנו מצרים, אנחנו לא יכולים לעשות זה, אנחנו לא יכולים לעמוד בזה מכל מיני סיבות, אנחנו לא רוצים להגיע לשם בכלל. כלומר, כמו שאמר אלי שמואלי, המטרה של האמנה הזו היא לעשות מה שקרוי באנגלית streamlining, להוריד חסמים ככל האפשר ולתת את השירות הזה לכל מי שצריך. המטרה היא פה באמת לתת לכם את השירות הטוב ביותר שאפשר, בין אם אנחנו נותנים את השירות או איזשהו צד גימל שנותן את השירות. זה לא בשביל שאנחנו נייצר עוד כמה גרושים, באמת שלא. כן, תודה. אלי, יש עוד התייחסויות? אני רואה בצ'אט רוצים פה דיונים שלמים, שזה אנחנו גם נאסוף את זה אחר כך. אני רוצה להתייחס לזה. כן, מה? אני עבדתי הרבה מאוד שנים בטרניטים, ואני אמרתי את זה לעידן בפגישות שלנו, שאני בכלל לא מבין את כל הבעיה של האמנה. ברגע שאני גיליתי שיש, קיבלתי אותה שסטודנט שלי העתיק, ונאמר לי שהוא העתיק מאוניברסיטה XYZ, תמיד קיבלתי דוח מאיפה הוא העתיק, אני כמרצה בלחיצת כפתור לחצתי וביקשתי מהמרצה האלמוני במקום השני לקבל את העבודה. והחלטה אם לשלוח או לא לשלוח אותה אליי, לא הייתה של האוניברסיטה, הייתה שלו, לחלוטין. ואם הוא אמר כן, אני תוך 20 שניות קיבלתי את העבודה השנייה. גם כן, מנוקה, מנופה וכל הדברים האלה, אלה מקיימים מנגנון יותר אוטומטי, לא עבר דרך הניפוי שעידן פה מציג. ולכן אני לא מבין את הפחד הגדול להשתמש בזה. וטרניטין, בוא נהיה כנים, עבדה עם
מאות אוניברסיטאות, והדבר הזה זורם ביניהם. למה החשש הנורא להגיד, כיוון שזה רק חברת אוריג'ינליטי, ואין לי שום קשר, אגב, עם חברת אוריג'ינליטי. אם תהיה חברה אחרת, והיא תפתח לה דאטאבייס משלה, לא יהיה קשר משני הדאטאבייסים, זה ברור. ברור שזה נמצא מצב אחד יחיד. השאלה האם מיטל יכול לקחת על עצמו אחריות לדאטאבייסים של חברות פרטיות, לפי דעתי התשובה היא חד משמעית לא. ולכן, אני יכול להגיד שאילו אני הייתי מחליט באוניברסיטה שלי או בקולג שבו לימדתי, אני הייתי מאשר את זה בלי אני דפף. זה פשוט הסכם, תוספת לחוזה בין האוניברסיטה לבין אוריג'ינליטי בעיניי. אוקיי, עוד נקודות התייחסות? יש לי עוד נקודה אחת להוסיף, ראיתי גם שאולגה אמנם יצאה, אבל היא רשמה את זה. לא כל המוסדות יהיו חייבים לחתום על האמנה. מי שיחתום על האמנה, יהיה לו את האפשרות בדוח המקוריות לבקש בצורה יותר מהירה את העתקות ממוסד אחר. מי שלא יחתום על האמנה, פשוט יישאר כמו שהוא היום. אם יש לו העתקה ממוסד אחר, הוא יצטרך, המרצים, חלק מבטרים, חלק מתעלמים, וחלק שכן אכפת להם, וכן מגיע לוועדת משמעת, וכן רוצים להגיע למקור, יצטרכו לפנות אלינו, אנחנו נפנה למוסד השני, אם יש לו את האמנה, אז אולי לא נצטרך אפילו לפנות אליו, אלא רק לדווח באופן ידני, ונעשה את זה עבורו. המטרה, מן הסתם, זה שכל המוסדות יהיו באמנה הזאת, ואז אנחנו לא נצטרך להתעסק עם הדברים האלה באופן פרטני, וזה גם יהיה יותר קל למרצים, וזה, אין לי ספק שזה גם יגדיל את הכמות של הבקשות האלה, כי יהיה יותר קל. כן. אז זה לא חובה לכולם. אני רואה את גלעד פה ברקע. עוד התייחסויות של נציגים, אם לא, אני יכול לסכם את הדברים. אני רוצה לשאול, הצעת ייעול טכנית, אפשר? או שלא עכשיו? כן. לאוריג'ינליטי. יש אפשרות במטלה שרואים את הדירוג מקוריות, לסנן את זה, למיין את זה לפי מקוריות? זה כאילו אולי שאלת מודל, אבל... פשוט כשיש מטלה עם המון המון סטודנטים, אז כאילו, נגיד מרצה רוצה למיין את זה לפי את האחוזים. אז זה הולך לאיבוד, אבל זה ככה רעיון. מהכבד ביותר, מהמותק ביותר למותק פחות? בדיוק. בוא נענה לך את זה ככה. נכון להיום, התשובה היא לא. נכון לגרסה הבאה, לדעתי התשובה היא כן. סבבה, בסדר גמור. בסדר, אבל תן לי לוודא את זה. לא, ועוד דבר. כן, ועוד דבר. ברמת האדמין של המודל, האם יש, אולי אין, אז אם אפשר שיהיה כאילו איזשהו דשבורד כזה שאפשר לראות את הדוח, איזשהו סטטיסטיקה. אבל אתה לא יכול לראות את הדוחות בדשבורד. זאת אומרת, אתה יכול, יש לך, לא דשבורד, אלא יש לך אפשרות להוריד רק את כל הדאטה. כן, כקובץ, אבל היה יכול להיות נחמד כאילו ממש דרך המודל או משהו, או שיכול להיות שזה מסובך מדי. לראות כאילו, לא יודע, אחוז מקוריות בקורס מסוים, סטטיסטיקה כזאת. אוקיי, זה סתם ככה. נקודות באמת להמשך פיתוח. אני ציינתי פה, אם מישהו רוצה להוסיף עוד איזו נקודה בהקשר של... ורק שאלה אחרונה בבקשה. יש דוחות לפעמים שהדירוג מקוריות הוא נמוך, ואז מסתבר שהסטודנט בעצם העתיק את השאלות, כאילו. וכל הסטודנטים העתיקו את השאלות ואז כתבו תשובה, העתיקו את... ואז זה כאילו קצת משהו שמקשה על המרצים, הם לא כאילו... אני זורק את זה לאוויר, אבל זה משהו שמתקלים בזה? הפתרון של הדבר הזה. אופציה ראשונה, להגיד לסטודנטים, אל תעתיקו את השאלות בתשובה שאתם שולחים, אלא רק את התשובות. זה אופציה ראשונה. אופציה השנייה... שהמרצה מגיש את העבודה לסטודנטים, את השאלות שיכניס בתוך טבלה. הרי דירוג מקוריות בדוק X, דוק X ודוק, מתעלמת בכל מה שנמצא בתוך טבלה. אז אם השאלה עצמה, דרך אגב באוניברסיטה הפתוחה משתמשים בזה הרבה, אם השאלה עצמה תהיה בתוך טבלה, אז מערכת מקוריות תתעלם מזה.
אוקיי, עידן, אני רוצה רגע לסכם את הדברים. תודה, מיקי. אם יש עוד הערות של מישהו בהקשר של האמנה, אני ראיתי, קראתי גם מה שקורה בצ'אט, וקראנו גם מה ש... גם שמענו מה שנאמר פה. אני רוצה לסכם את היום הזה בכמה היבטים. את הנושא, אני אתחיל מהאמנה, כי הוא נושא שכרגע עלה, הוא כרגע הנושא שאנחנו מדברים עליו, ומתייחסים לנושא. אנחנו נבחן את הנושא, אנחנו גם נחשוב מה שנאמר פה, ונחשוב באמת באיזה סקופ אנחנו רוצים את האמנה, ההסכמה הזו, הבין מוסדית הזאת, כי אני חושב שהנושא יותר רחב אולי מה שאנחנו מדברים כרגע, ולראות איך אנחנו נותנים מענה ופתרון למה שכרגע הציג עידן, לקושי הזה, או אלי ציין של באמת לצמצם חסמים. אז זה נקודה אחת שאנחנו נצטרך להתייחס לזה, ולחשוב באמת איזה, באמת, מה, איך אנחנו רוצים שההסכמה הזאת הבין מוסדית תקבל ביטוי. ואם אני מסכם את מה שנאמר פה, אז יש פה כמה נושאים שעלו, ואני הייתי רוצה, אנחנו גם כמיטל נתייחס לזה בתקופה הקרובה, וניתן לזה איזה סדר יום או איזושהי תוכנית עבודה מסודרת סביב הנושאים האלו. אחד, לגבש איזושהי קבוצת עבודה קונקרטית סביב הנושא הזה, לחשוב ביחד איזה, איך אנחנו מפתחים את הנושא הזה שבכלל העתקות ותואר הבחינות שזה חלק משלים של זה, וכל הנושא של, של העתקות בעבודות. פן שלם נוסף שצריך להתייחס אליו זה כל נושא החינוך, זה הקורס המשותף הזה, שנכון אולי לעשות אותו, שיפור הכתיבה, סגנונות הכתיבה, אתיקה וכל הצד החינוכי פדגוגי סביב הסוגיה הזאת, שאני חושב שיש פה מקום לשיתוף פעולה בין מוסדי באמת משמעותי, גם להעביר מידע בין המוסדות ובאמת לחשוב ביחד איך לקדם את זה, אבל גם לפתח דברים נוספים ביחד, כמו קורס משותף כזה שיכול להיות בין מוסדי, אולי קורס שסטודנטים חייבים לעבור אותו, אולי קורס עם נקודות זכות שכדאי לראות, אולי אפשר לשלב אותו, יש פה לא מעט נושאים שאפשר להכניס סביב הנקודה הזאת, ואני חושב שיש פה פוטנציאל מאוד מאוד גדול, אולי איזה מוק שנוכל לעשות משהו בהתייחסות הזאת. הייתי מצרף גם לדיון הזה באיזושהי צורה גם את הסטודנטים, שככה אנחנו מדברים סביבם, יש פה גם את האנשים הטכנולוגיים, גם את האנשים הפדגוגיים, צריך לראות את האתגרים של המרצים, וצריך להיות אתגרים של סטודנטים, שזה סוגיות שיכולות להיות, שצריכות להיות חלק מאיזשהו דיון רחב יותר סביב הנושא, באמת לראות מה הכלים שיכולים לעזור להם כסטודנטים. יו"ר אגודת הסטודנט לדוגמה, אני רואה את ליאת שמציינת פה, ויש לנו גם איתם קשר, ואני חושב שזה נושא בפני עצמו שאפשר להרחיב. נושא של מאגרי מידע, הזכרתם את זה, והחיבור והצורך של מרצים, אנחנו גם לזה נתייחס בצורה יותר פרטנית, אולי נקיים איזשהו דיון סביב הנושא הזה. ופרטיות וזכויות יוצרים, איך כל הנושא הזה מתכתב עם האתגרים של פרטיות וזכויות יוצרים, שזה נושא בפני עצמו, איך שומרים את זה ברמה המוסדית, ברמת סטודנט, ואיך הנושאים המשפטיים משתלבים בכל הסוגיה הזאת. ציינתי גם מה ששלומי ציין, אני חושב שזה עלה גם דיונים קודמים, מאגר עבודות בין מוסדי, כמובן שצריך לדון את זה באיזושהי, בצורה זו או אחרת, גם עם אלי וגם עם עידן, ולחשוב אם יש איזושהי דרך לעשות פה משהו שהוא באמת ייתן פה איזשהו, ליצור, דיברנו על זה גם בעבר, אבל אני חושב שאפשר לקחת את זה ולחשוב אם יש פה איזו דרך לממש את זה, כמובן בלי לפגוע בזכויות של החברה שעמלה קשות על פיתוח המערכת, אבל גם לשמור על הזכויות האלה וגם לתת פה איזשהו משהו שייתן, בוא נאמר, ייצור פה איזשהו קשר עם המוסדות בצורה יותר נוחה ויותר נעימה, אפשר לחשוב על התהליך הזה. ועוד נקודה שאני מציין פה, עלתה ככה בהתייחסות קלה, ואני חושב שהיא די דרמטית, כל החיפוש באינטרנט, זאת אומרת, הרחבה של המערכת לחיפוש בכלל באינטרנט ולא רק במאגר, זאת אומרת, יש פה שלושה מאגרים, שלושה מקורות לחיפוש, שצריך למצוא ולתכלל את הכל ביחד באיזושהי צורה. אחד זה המאגר של העבודות שמוקם תחת המסגרת של מקוריות. שתיים זה המאגרים הסגורים של, המו"לים הגדולים. ושלוש זה האינטרנט עצמו ובעצם הממשק לגוגל, מה שאנחנו קוראים, שגם זה צריך לראות איך מטפלים בו.
אלה הדברים שאני ציינתי, ואני חושב שזה בגדול מסכם את מה שהיה. אם יש עוד איזה שנושאים פספסתי, אז אתם מוזמנים גם לכתוב וגם להגיד לנו, אנחנו נעבור על הצ'אט ונראה מה חסר שם, ונעשה לזה איזה מפגש המשך. גם לחשוב איתכם איך לקדם את זה, וגם לראות מהם הנושאים הבאים שאנחנו רוצים לקדם ביחד, ולחשוב איזה פורמט אנחנו רוצים את האמנה הזאת, כי אני חושב שהאמנה יכולה לתת איזושהי מסגרת, אם אנחנו לוקחים אותה על הרמה הבין מוסדית, כמו שאמרתי, ולא רק עבירו פתרון הספציפי הזה, אז אפשר לחשוב על איזושהי הסכמה בין מוסדית לקדם את הנושא הזה ביחד, שאפשר להכניס לו נושאים נוספים ואיזושהי מסגרת פעילות שתיתן לנו, שלנו במיטל, תאפשר איזושהי תוכנית משותפת איתכם. אז זה מה שאני סיכמתי, יש הערות נוספות, מישהו רוצה להוסיף? אז אם לא, אז תודה רבה, תודה רבה לנציגים של חברת מקוריות, גם לאלי, גם לעידן. תודה לכל השותפים וכל המציגים, תודה אמנואל על הארגון. ונהיה בקשר, מי שכתב לי שהוא לא ברשימות תפוצה שלנו והוא רוצה, אז גם כתבו לי מיילים וגם אפילו תוסיפו בו בצ'אט, ונצרף אתכם לקבוצות עבודה שלנו. אז אתם מוזמנים, וכל רעיון שיש לכם בסביב הנושא הזה, אנחנו נשמח אם תעבירו אלינו, וגם נושאים נוספים. אז תודה רבה, ו... תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.